טוב, אני מקווה שאתם מרגישים טוב שהכל בסדר ואתם מתרגשים לקראת השיעור, כן, שם בסדרות. ובהרצאה שבע, נכון? כן, אם כאילו נסיים את ההרצאה היום, עד שנחיה את הכל יהיה בסדר, זה הרבה זמן, אתה מרוחק בחוץ. ואז כאילו נהיה אחרי חצי הסמסטר, זה גם מה שאפשר להכניס לנו בחיוב, אני אציין את זה בשבוע הבא. אנחנו כמו שאמרתי לכם בשבוע שעבר, אנחנו נמשיך היום בדיון על משתנים מקריים דו מגיעים. הנושא הבא שעושה מגריב הוא נקרא אינדיקטורים, אולייט כמון. אני לא חושב שנגיע לה, אבל בואו נגלגל. לא רוצה לתת דברים, אולי כן נסיים כל מה שרציתי לומר, משתנים מקריים דו מגיעים, ואז נוכל להתחיל. הנושא הבא של לעשות כל האינדיקטורים האלו. אז תזכור את מה אמרנו, את הדברים החשובים כמובן, זה משתנה מקרי דו מימדי. אז תזכורת. דו מימדי. מתארים שני משתנים מקריים. המוגדרים על אותו מרחב מדגם. מרחב מדגם, בבת אחת, אנחנו מסמנים את ההסתכלות, אמרנו עם פסיק ולא עם חיתוך, אז זה מאוד לא חשוב, x שווה k, y שווה m, המשתנים המקריים, x ו-y הם בלתי תלויים, אם לכל k ולכל m מתקיים הסתברות ש-x יהיה k ו-y m שווה למכפלת ההסתברויות, ואמרנו שאפשר לתאר משתנים כאלו באמצעות מה שנקרא טבלה משותפת. אפשר לתאר עשינו כמה דוגמאות בפעם הקודמת, האמת שפה ראות לחיים טובים. אני אעזר באיזושהי דוגמה שלא לא כזה חשוב לי אפילו מה היא מתארת, אם כי דיברנו על זה בפעם הקודמת, נכון? הסתברות שיצא עץ, כמה עצים יצאו בשתי ההטלות הראשונות, כמה עצים יצאו בשתי ההטלות האחרונות, דברים שסיפרנו, אני רוצה לשאול איזושהי טבלה שיהיה לנו כדי שנוכל לעבוד איתה, מה שצריך להציג. אמרנו, בוא נשים פה x ופה y, או להפך, זה מאוד לא משנה. נניח שהערכים הישרים של x הם 0, 1 ו-2, והערכים הישרים של y הם 0, 1 ו-2, ראינו דוגמאות נוספות שבוע שעבר, היה כיף רצח, ראינו שאין שום הכרח שהטבלה תהיה ריבועית, למרות שיש יותר ערכים ישרים ל-y או ל-x, וכיוצא בזה. הטבלה שתיארנו הייתה משהו כזה, אם אני לא משקר, אבל יש לנו מפורשות עוד מעט, עוד פעם, מה היו המשתנים, אם כי זה לא חשוב לי כל כך. שתי שמיניות, שמינית, אפס, שמינית ושמינית, בסדר, משהו בסגנון הזה תיארנו, ואמרנו שהשורה התחתונה והעמודה הימנית הם בעצם מה שנקרא ההתפלגויות השוליות, פה אני יכול כאילו לרשום. סך הכל של הכל זה אחד כמו תמיד, הסכום של ההסתברויות של y וההסתברויות של x, ההסתברות ש-x יהיה 0 היא בסך הכל 2 שמיניות, ושהוא יהיה 1 זה 4 שמיניות, ו-2 שמיניות, שוב פה המשתנים מאוד מאוד דומים זה לזה, זאת הדוגמה הראשונה פחות או שבה התחלנו את הדיון שבוע שעבר על הסיפור שמשתנים מקרים ואומנים, אבל היינו גם דוגמאות נוספות, זאת אומרת שלא לא חייבות להיות כאלו שבהן, כמו שאמרנו, יש איזושהי סימטריה כזו או אחרת. סתם, בשביל הדוגמה, בואו נשאר בכל זאת. למשל, בהטלת
מטבע שלוש פעמים, כלומר טבלה שמתאימה לאיזה משתנים קרים, X מתאר את מספר העצים בשתי ההטלות הראשונות, Y את מספר העצים בשתי ההטלות האחרונות. שוב, בשבוע שעבר עשינו חישובים מפורשים של למה אלו ההסתברויות, והערנו שהמשתנים עצמם הם כן תלויים, שוב זה מאוד הגיוני, אני יוצא עץ באמצע, זה משפיע על שניהם, יש ביניהם קשר. מתמטית יש פה אפסים, כן, ברור שאני מכפיל שתי הסתברויות זו בזו, אני לא תוצא אפס, ולכן המשתנים, כמו שראינו, הם תלויים שבוע שעבר, ושבוע שעבר עשיתי ספוילר בסוף השיעור, למה אנחנו מתעתדים לעשות בשבוע הזה. אני נשם כמה דברים, ולדור שלא להגדיר דברים נוספים, אבל בפשטות אמרנו, היתרון, יתרון שאנחנו רוצים להדגים, של ההצגה הזו, של שני המשתנים בבת אחת, ודיברנו למה זה עדיף לכל אחד נפלא, וכן הלאה. היתרון של ההצגה הזו, שעכשיו אפשר לתקוף יחסית בקלות, איזשהן פונקציות חדשות, שבנויות משני המשתנים האלה. עכשיו רוצה לדבר למשל על המכפלה של X ו-Y, על הסכום שלהם. אני עכשיו שחקים משחק, אני לוקח את מספר ההטלות, העצים שיצא בשתי ההטלות הראשונות, מכפיל במספר העצים שיצא בשתי ההטלות האחרונות, מוריד 5, וזה הסכום שבו זכיתי. סתם אם זה עוד מספרים, רק אחד הם מסודים, נכון? ומה התוחלת של זה? זה לא סתם של דוגמה. אז אני אומר, כאן מבחינתי שדוגמה כדי להשתמש בהתחלה, אבל זה גם שייך לתזכורת, אז כאילו עכשיו אני מסיים את התזכורת, ובעצם רוצה לומר את הדבר הבא. אז כעת, באמצעות טבלת התפלגות משותפת, כן, לאלו של X ו-Y בנפרד קראנו שמיליות, טבלת התפלגות המשותפת, של X ו-Y אפשר לתקוף במרכאות יחסית בקלות, הכל כמובן יחסי, יחסית בקלות, משתנים שהם מוגדרים באמצעות X ו-Y, למשל סתם Z שווה X ועוד Y, או בוא נגיד W שהוא X כפול Y, סתם בדוגמה יחסית פשוטה אבל לא מיידית של המשתנים שלנו, בסדר? אז אפשר לשאול על כל משתנה בנפרד מהי ההתפלגות שלו, מה הכי אפשריים שלו, כן? אולי גם נעשה את זה כדי להשוות לתוצאות שנקבל אחר כך, בשאלות נשאל מה תופלת, מה זה, מתוך ההתפלגות המשותפת. אז כמובן, אפשר לתאר במפורש את ההתפלגויות של Z ושל W. בואו גם, אם כבר אז, כמו שאמרתי, בואו נעשה זאת. בואו נעשה זה עד קודם, ככה עובד הראש שלי, אם זה כמובן יכול להיות W. מה הערכים האפשריים של Z? שימו לב, Z זה החיבור של X ו-Y. כל אחד בנפרד יכול להיות בין 0 ל-2. אז 0, 1, 2, 3, 4, נכון? אז הערכים האפשריים של Z, יש עוד זה פורשות. X ו-Y יכולים להיות 0, 1, 2. ולכן Z שווה, כאילו אחת ערכים אפשריים, 1, 2, 3, 4. הרבה מחכים, בוא נכון לזה שנראה לי, פחות מלכלך. תודה טובה. אז אם אני רוצה לשאול מפורשות טבלה, שוב, זה משתנה כאילו אחד, לא שניים הזד הזה. עוד שמוגדר מצאות שניים,
אני יכול לרשום את הטבלה הבאה, שוב, נרשום טבלאות ואז נראה מה אני רוצה להגיד ואיך אפשר להפיק את זה מתוך הטבלה המשותפת ולא רק אחרי איזשהו רישום מפורש של טבלה בודדת לכל אחד. אז זה יכול להיות, אמרנו, מגוון, או אחד, או שתיים, או שלוש, או ארבע. ואני בעצם יכול לקחת את הקוביות המתאימות ולחבר אותן, כן? למשל, הקובייה שמתאימה ל-Z שווה 0 זה הקובייה הזאת, שבה גם X וגם Y שווים 0, אז יש פה שמינית. הקובייה שמתאימה ל-1 זה שתי קוביות, גם הקובייה הזאת וגם הקובייה הזאת, ושתיהן Z שווה 1, בין אם זה X שווה 1 ו... סליחה, זה הקובייה הזאת והקובייה... כן, מה שמעתי? בין אם X שווה 1, Y שווה 0, בין אם Y שווה 1 ו-X שווה 0, שתי קוביות, נקרים ונפרדים, אני מחבר. ומדובר על שתי שמיניות. בואו נסביר דוגמה אחת לנרשום מפורשות. כן, למשל, Z שווה 1. מתאים לי שני מקרים. X שווה 0, Y שווה 1, ו-X שווה 1, Y שווה 0, וכל אחד מהם עם ההסתברות שלו. אנחנו רואים שזה נוח שיש לה משותפת, אבל זה לא כאילו לכאורה קריטי בשביל זה, נראה דבר יותר מעניין עוד מעט. מתי הסכום הוא 2? יש לי 3 קוביות כאלה. גם 2 ו-0, גם 0 ו-2, וגם 1 ו-1, אז בפועל מדובר על שתי שמיניות. תראו שאני עובר על כל הקוביות הנכונות. מתי הסכום שווה 3? או בקובייה הזו או בקובייה הזו, שתיהן שוות שמינית. אז זה שתי שמיניות, וארבע זו רק הקובייה הזו, ששניהם שווים 2, והסיכוי לכך הוא שמינית. עכשיו יש לי כאילו תמונה מלאה של זה, וכל שאלה שאני רוצה לשאול, אני חושב תוכל לשנות שטויות כאלה, אני יכול לחשב לפי הנוסחות. וגם אם נעשה את זה גם, אבל שוב, בואו נעשה גם ל-W, ואז נראה איך עונים על השאלות גם מתוך הטבלה, וגם, כאילו, מתוך הטבלה המשותפת, וגם מתוך הטבלות הבודדות שלהם. אז באופן דומה, יש שאלות, זאת אומרת, או הערות, הערות, אז תגידו, נראה מה אפשר לעשות. אז באופן דומה, W שלנו יכול להיות, אני מכפיל את המספרים 0, 1, 2, או 0, או 1, או 2, או 4, כשמכפילים 2, 2, זה בזה, ונקבל W לעומת ה-P של ה-W, יש לנו 0, 1, 2 ו-4. מתי המכפלה היא 0? כשאחד מהם הוא 0, ברוך השם, לא חסרים כאלה, נכון? זה כל הקוביות האלו, גם העמודה של X0, גם השורה של Y0, בסהק יש בהם 3 שמיניות. אחד זה שלוש מכפילים את אחד עם עצמו, זה הקובייה הזאת, זה שווה 2 שמיניות. 2 זה 2 כפול 1 מקבל אצלנו, זה גם הקובייה הזאת. וגם הקובייה הזאת, כל אחת שמינית. סך הכל 2 שמיניות. ו-4 זה 2 כפול 2, זה רק הקובייה הזאת, שהסתברותה היא שמינית. יש לי טבלאות של Z ושל W, ואני יכול לשחק את המשחקים ככל שאני רוצה. בואו נצא עם כמה שהוא כמה משחקים, ואז נראה איך אני יכול להעתיק את זה מתוך הטבלה המעניינת שלה. אלעד, גם פה יוצא שכל סכום כל ההסתברויות זה אחד? כן, מה קרה, מה קרה? ההסתברות, תמיד הסכום הזה. כן, אולי. כאילו השוני, אולי שווה להדגיש את זה מפורשות, השוני הוא במשתנה, לא בהסתברות, כלומר השוני זז פה, ולא כאן. כלומר אם עכשיו אני אגיד בואי נסתכל על המשתנה שני Z, ההסתברות תישאר אחד, מי שיכול לשתם זה הערכים, יהיו 0, 2, 4, 6, 8, ולא 0 עד 4. פעולות הן פעולות על הערכים, ה-X הם מחברים ה-Y, ה-X כפול ה-Y, ההסתברויות הן הסתברויות, בפועל המשתנה הוא חדש, יכול להיות שאת באות תהיה לחדשות. אבל בפועל העבודה היא עם אותן 9 קוביות שסכומן הוא אחד בכל מקרה. כן. בפועל ההגדרה של W היא זה, שוב, אם אני רוצה ללכת ככה, אני רוצה לתאר אותה מפורשות כמשתנים בפני עצמם, ועכשיו ברגע שיש לי את הטבלה הזאת, אני יכול לשכוח מזה ש-Z הוא X ועוד Y.
נכון, כאילו בטבלה, אז תקלי לדעת כמו שעושה משתנה. עכשיו אני רוצה תוחלת, שונות, מה שצריך, אני יכול למצוא. נכון. אני רוצה לראות שאפשר גם אחרת. מתוך הטבלה המשותפת, אפשר לנסות ולמצוא את התוחלת, שונות וכן הלאה, בואו נעשות את המשותפת. גם בחישוב עצמו זה לא רלוונטי. מה זה? גם בחישוב עצמו זה לא רלוונטי. כן. זה פלוס. כן, שוב, בלי לרשום הפוך, מפורשות, את הטבלה הרגילה במרכאות של Z ושל W. שאלות נוספות? אז קודם כל, זו נקודה שווה לדעת להשתפשף בו קצת. הנה משתנה חדש, איך אני מרושם אותו לבריאות לחיים טובים. זה עבודה, מסתכל על הטבלה, רושם את הקובעות המתאימות, כמו שאת גם לא אחת מפורשות, אבל צריך לראות שאנחנו מבינים מה קרה. אני רוצה להשאיר את הטבלה, בסדר? שיהיה. אז ברשותכם, בואו נמשיך פה לבד, זה כאילו טקסט חדש, טבלה או טבלה. אז באמצעות הטבלאות, הטבלאות החדשות, באמצעות הטבלאות החדשות, לבריאות לחיים טובים, יכולים לחשב תוחלת, שונות וכולי. של Z ושל W. אני רוצה להדגים את תוחלת של W ואז להראות שאני יכול גם לעשות את זה אחרת מתוך הטבלה ולראות מה קורה או לא קורה. עכשיו גם שונו, בוא נעשה את תוחלת של שני ילדים הראשיים. אז למשל תוחלת תוחלת של E ב-Z שווה לסכום K כש-Z שווה K כשרצים על הערכים האפשריים של K זה חמישה דברים, אז בואו נרשום אותם ונראה מה התשובה הסופית 0 כפול שמינית פלס 1 כפול 2 שמיניות ו-2 כפול 2 שמיניות ו-3 כפול 2 שמיניות ו-4 כפול שמינית בסך הכל אם אני לא משקר יש כאן 16 שמיניות שזה 2 ותראו שאני עושה נכון ו... כן? תבדקו אותי והתוחלת של W הסכום על כל ערך כפול הסתברות הפעם זה W ולפי הטבלה יש לנו 0.3 שמיניות פלס 1 כפול 2 שמיניות ו-2 כפול 2 שמיניות ו-3 כפול שמינית, לא, 4 כפול שמינית, סליחה, הערך הוא 4, וכאן יש 10 שמיניות, אם ממש בא לכם זה 5 רבעים. אז אלו חישובים שחישבתי מתוך הטבלאות. שאלות על החישובים האלה? אם אני רוצה למשל לחשב את התוחלת של Z מצד של כנס כעת מכיוון ש Z שווה X ועוד Y אפשר לחשב את התוחלת של Z באופן הבא אחת מתכונות התוחלת אני רוצה לציין את זה בסוף הרצאה 2, נכון? תוחלת? אולי זה היה לא, לא, לא זוכר. הוא יקרא, כיף רצח. התוחלת שלנו, תוחלת של Z, זה התוחלת של X ועוד Y, וקראנו לזה בעברית חיבוריות, בלעז אדיטיביות, ויש לי חיבור בפנים, אמרנו זה כמו הטרנספורמציה ליניארית, הוא, אפשר לפרק את זה לסכום של התוחלת של X, והתוחלת של Y, ולשם כך, אני לא זקוק לטבלת ההתפלגות המשותפת, אבל כשם תוחלת של X, אני צריך את ההתפלגות של X, השולית, 0 כפול 2 שמיניות, ו-1 כפול 4 שמיניות, ו-2 כפול 2 שמיניות, ושל התוחלת של Y, אותו דבר.
לא נשאר מפורשות, שוב, גם הדברים שעשינו עכשיו חישובית אחרת, וגם שבוע שעבר, ואכן יוצא פה אחד ואחד, וזה שווה שתיים. אתם לא תראה לי מוחק, אני לא צריך לדעות, צריך אותם עוד. כל זאת שעדיין תישאר בינתיים. אז אכן, גם התוחלת של X, גם התוחלת של Y, שבפועל די אותו משתנה, אותה הסתברות, אותם ערכים, שווה לאחת. שוב, אפשר לחשב את זה, אני אומר את זה עוד פעם, מתוך הטבלה שלנו, למשל התוחלת של X זה 0 הערך כפול 2 שמיניות ההסתברות, ועוד 1 הערך כפול 4 שמיניות ההסתברות, ועוד 2 הערך כפול 2 שמיניות ההסתברות, אכן יוצא 1 בסך הכל, ובאמת, ראינו את זה כבר מקודם, כן, ועכשיו כאילו ה-X וה-Y הם אלה שידעו לתת לי את זה, ויכולתי את זה לרשום, את זה יכולתי לרשום בלי הטבלה של זה, כן, כך חישבנו את, כך מחשבים את התוחלת של Z, מבלי לחשב, כן, בלי להזדקק לטבלת ההתפלגות שלו, לפונקציות ההסתברות, עליה מפורשות, מה ההסתברות שזה תשרה ככה או אחרת. תכלס, אין לי מושג שרשום את זה ככה אפילו, יש לי מושג, אני לא צריך לרשום את זה. מה הערכים של זה? אתה יודע שזה X ועוד Y, עד הבא, עד הבא תוכלת יותר זה חיבורית, להזדקק לטבלת ההתפלגות של Z. אבל זה עדיין לא דוגמה למה שאני רוצה להעביר, כי לא צריך לבין גם את טבלת ההתפלגות המשותפת. שוב, מספיק לי לדעת מהן ההתפלגויות השוליות של X ושל Y, ואז אני יכול לחשב תוחלת של X, תוחלת של Y. כן, אז מצד שני, או לא רוצה מצד שני כניגוד, כי אני רוצה את המצד שני ל-W, כן? שניגוד ל-Z, אני רואה שוב את הקשר הבא. אז כמו כן, לא זו אף זו, יתר על כן. תעבוד לכם טובים, עוד פעם. אין צורך. אני כבר שליש גדנד, משהו כזה. אין צורך ב... התפלגות המשותפת של X ו-Y מכיוון שההתפלגויות השוליות מספיקות בשביל לחשב את התוחלת של X והתוחלת של Y. ב-W זה לא בטחה, אלא... זה בזה, סוף סוף הגענו במה שרוצה להמחיש, הולך הטבלה המשותפת עוזבת. אם אני רוצה באמת לחשב, רואים פה יפה ל-W, שוב, תוכלת של W, לצורך העניין. מצד אחד, בלי הטבלה שלו, שבה מחקתי, שוב בחוף. מצד שני, התפלגויות עצמן לא מספיקות, כי התוחלת של X כפול Y, זה לא התוחלת של X כפול התוחלת של Y, כי פה יצא לי ב-W 1 ורבע, והתוחלות הן 1 ו-1. שוב, זה לא נכון באופן גורף, סתם כדומה אם נשתלות לך מה שרצה לנו פה. כן, אז מצד שני, בשביל W, ההתפלגויות השוליות, כלומר לדעת, שוליות, לא חושבים את זה? לדעת רק על X או רק על Y, במילים אחרות בהקשר של התוחלת, לדעת לחשב רק את התוחלת של X או את התוחלת של Y, זה לא עוזר. כן, לדעת של W, ההתפלגויות השוליות אינן מספיקות או מספקות, איך שבא לכם? אינן מספיקות, שהרי התוחלת של X כפול Y, שזה W, זה לא התוחלת של X כפול התוחלת של Y. שוב, מה שרוצה לומר מפורשות, זה לא תמיד שונה, פשוט לא יודעים שזה תמיד שווה. בדוגמה שלנו זה אכן לא שווה. אפשר לנסות לדבר האם יש תנאי יחסית סביר שעבורו התוחלת של X כפול Y, שווה התוחלת של X כפול תוחלת של Y, אולי הזכרנו את זה גם כשדיברנו על תוחלת כנסה בפני עצמו בהרצאה 3, אבל זה היה לפני הרבה זמן, אני לא זוכר. וזה לא חשוב לי כרגע, שאין משפט כזה שיודע לטפל ישר בתוחלת של X
y ולתאר אותה במציאות התוחלת של x והתוחלת של y. האמת, יכול לראה בהמשך. כן, דיברנו קצת, אולי שוב, במשך אמרתי, אנחנו נדבר יותר בהרחבה. אני אציג איזשהו מוצג חדש שעוד לא ראינו, אבל כרגע, באופן בסיסי, התוחלת של XY לא שווה למכפלת תוחלות, ואפשר, ואחר אפשר להוסיף שמלכתחילה הסיכוי שזה יקרה היה נמוך, כי אנחנו יודעים שהמשתנים תלויים, וכשהם תלויים הרבה דברים לא עובדים בדרך כלל, כמו שכבר רצינו לראות לא מעט, אבל אני כן רוצה לעשות את זה, נכון? אנחנו רוצים, מצב כזה, או אף על פי כן, לא יודע, יש מילה כזה של רשימה של ניגוד, אף על פי כן, הטבלה המשותפת מאפשרת לעשות את זה. איך היא מאפשרת לעשות את זה? אז אני ארשום את זה על W, אבל אז אני ארשום סך לזה משהו נכון באופן כללי. באופן הבא, שוב, הטבלה עדיין אותה טבלה, בפעם שהיא עכשיו נזלג על המחיקה שלה, כי אני רוצה אותה מול העיניים. אני רוצה לחשב את התוחלת של W, שזה X כפול Y. לחשב תוחלת של משהו מוזר בפנים, דברים שלפחות רשמנו, מדי מה כלום, חשבנו מפורשות, לא מעט. כן, הדגמנו לפני כמה שבועות ממש חישוב של פונקציה יוצרת מומנטים. אז התוחלת של E בחזקת T חבר, מה הקשר? זה X כפול Y, זה קטן עלינו. אם אני רוצה לחשב תוחלת של X כפול Y, מה אני בעצם צריך לרשום? צריך לרשום את הסכום שרץ על כל הערכים האפשריים של במקום X ו-Y, אנחנו חושבים בדרך כלל K ו-M, נכון? K ו-M. לא ייכנס לי פה, לוח קצר, המלאכה מרובה. והסכום של, אם ממש בא לכם, אפשר לשאול כאילו איזשהו ביטוי כזה, כאילו שנראה שזה X כפול Y, כפול ההסתברות של זה, אבל זה מעבר שלא יודע אם צריך, אולי יעזור לי אחרי זה בסימונים. בפועל מה אני אעשה? אני ארשום, זה הסכום, האמת שהגעתי לאותו מצב, אחת הגודל, נכון? זה נראה עוד שורה. אפשר לשאול שזה הסכום, K ו-M, ואני רץ על כל הערכים האפשריים של K ו-M, של ההסתברות X להיות K ו-Y להיות M. הפונקציה שלי זה מכפלה של הערכים? אין בעיה, אני רוצה לחשב תוחלת של זה, אני אחשב מכפלה של הערכים, כמובן, כפול ההסתברויות המתאימות. ועכשיו זה מה שאני יכול להפיק ישירות מתוך הטבלה שלי. אומנם יש לי פה 9 מחוברים, ברוך השם, אבל כל זה מספר סופי, אנחנו לא מתלוננים. בפועל, אני יכול עכשיו לרשום לאט ובזהירות את 0 כפול 0 כפול שמינית, ההסתברות שזה יהיה x או y שווים 0, ועוד 0 כפול 1 כפול שמינית, ועוד 0 כפול 2 כפול 0, שזה ההסתברות, ושנייה אני ארשום הכל ואז נפרט קצת יותר, יש לי 1 כפול 0, אני נראה שורה כי אין מקום, אין פלייס, 1 כפול 0 כפול שמינית, ועוד 1 כפול 1 כפול 2 שמיניות, ועוד 1 כפול 2 כפול שמינית, ועוד 2 כפול 0 כפול שמינית, ועוד 2 כפול 1 כפול שמינית, ועוד 2 כפול 2 כפול שמינית. ושוב, מה זה בעצם נגיד המחובר הראשון? זה הקוביה הזאת. X הוא 0 ו-Y הוא 0, וההסתברות לכך היא שמינית. זה המחובר הראשון. כפול 0, נכון, אז ההסתברות היא 0. בפועל זה לא משנה כזה כבר 0, אבל בואו נדייק, אתה צודק. אז כל מחובר מתאים לריבוע מהטבלה. למשל, המחובר הראשון הוא
אפס כפול אפס כפול ההסתברות ש-X יהיה אפס ו-Y יהיה אפס. כלומר, הוא מתאים בעצם ל-K ו-M ששניהם שווים אפס. וכמובן אפשר לדבר על כל מחובר ומחובר באופן אחר, אז אני משתכנע שגם פה מקבלים אותה תוצאה של ה-1 ורבע, 5 רבעים. בואו נראה, כל זה מתאפס, פה יש 2 שמיניות, פה יש עוד 2, פה יש עוד 2, פה יש עוד 4, סך הכל באמת 10 שמיניות או 5 רבעים. שוב, זו הדרך הנכונה, אז לא היינו מצפים לקבל תשובה אחרת, אבל עכשיו x כפול y זה רק סימפטום. אם היה מדובר על פונקציה אחרת של x ו-y, זה היה משנה משהו? שוב, תוחלת, כמו שיצא לראות בהקשר מעט אחר בפונקציה יוצר מומנטים, לא אכפת למה אני שם בפנים. במקום להכפיל פשוט בערך, אני מכפיל ב-e בחזקת, ב-x כפול y, whatever, בהסתברות. גם באופן כללי, אם, בוא נגיד, f כלשהי של x ו-y, איזשהו ביטוי של x ו-y, היא ביטוי כלשהו. של x ו-y, אז התוחלת של המשתנה החדש fxy שווה לסכום על ה-fxy הזה כפול ההסתברות של x ושל y. כמו שרשמנו פה, מכפיל כאילו את ההסתברות המתאימות בתוצאה הזאת של הפונקציה. סתם, אפשר לעשות דוגמה נוספת, פונקציה מוזרה כלשהי, אפשר להגיד עם סינוס, כן, אבל בואו נעשה את זה בפולינום. למשל, בדוגמה שלנו, בואו נחשב את התוחלת של x בריבוע ועוד 1 חלקי y פלוס 1. חלק ב-y זה טיפה בעייתי, נכון? כי אני לא יודע, כאילו יכול להיות אפס, נכון? אבל לפי מה שהסברנו פה, התוחלת של הפונקציה המוזרה הזאת, x בריבוע ועוד 1 חלקי y ועוד 1, היא הסכום הבא. שוב, מקום x y בפועל אני רושם אותיות אחרות, k ו-m, הערכים מהצורה k בריבוע ועוד 1 חלקי m ועוד 1 כפול ההסתברות לכך ש-x יהיה k ו-y יהיה m. שוב, כמו שהדגשנו בתוחלת, וכל פעם שעשינו שונות ועשינו תוחלת של x בריבוע, ושוב, היוצרת מומנטים זה תוחלת של e בחזקת t, ההסתברות תמיד אותה הסתברות, x שווה k, y שווה m, וכל אחד אותיות אחרות שזורמות לו. הערך הוא כל פעם משתנה, בתוחלת של x, פשוט חושב שם הערך, k. בתוחלת של x בריבוע, שמנו k בריבוע. בתוחלת של e בחזקת t, שמנו e בחזקת k. בתוחלת של xy, שמנו k כפול m, כשל שתי אותיות. בתוחלת של x בריבוע ועוד 1 חלקי y פלוס 1, שמתי k בריבוע ועוד 1 חלקי m ועוד 1. ועכשיו שוב, אני רוצה לחשב את התוחלת הזאת, אני עובר ריבוע על ריבוע, בואו חשב 9 ריבועים. ומחשב את הסכום. אפשר לרשום את זה מפורשות, וגם נעשה את זה לפחות חלקית, אבל אני רוצה שנהיה סגורים על זה שאנחנו מבינים מה רשום בלוח משמאל, לפני שאני מוחק אותו. למה זה עובד? זו שאלה מעט אחרת. למה תוחלת מאפשרת לרשום את זה ככה? אז אני אומר, זה פשוט ההגדרה של תוחלת. ההגדרה של תוחלת פי, הסכום של הערך של המשתנה כפול ההסתברות. ואם המשתנה עכשיו זה x כפול y, מה שאני ארשום, הערך של המשתנה x כפול y, kn, כפול ההסתברות. ההסתברות של המשתנה החדש, כמו שגם רשמנו בטבלאות המפורשות, תלויה ישירות בהסתברות של המשתנים שמרכיבים אותו. אם x הוא ככה ו-y הוא ככה, אני יודע למה שווה x כפול y. אני יודע למה שווה x ועוד y, אני יודע למה שווה x בריבוע ועוד 1 חלקי, y ועוד 1. זה ממש ההגדרה של זה, זה שזו, זה לא משפט. זה ממש ההגדרה של תוחלת. במקום לגדול כל הדבר הזה, fxy תקראו לו z או w או you name it, ואז סכום של w כפול ההסתברות שלו. אבל אם אני יודע שהמשתנה החדש הזה בנוי באופן מסוים
x כפול y, x y y ועוד whatever, באמצעות המשתנים x ו-y, הטבלה המשותפת שלהם, שוב, שוליות כמו שמובנים לא מספיקות, אבל הטבלה המשותפת שלהם מספיקה לי כדי לחשב את התוחלת שלנו, ולכן גם שונות וכל מה שצריך בהנחה שצריך. שאר תמיד לשקול מה יהיה יותר קצר מבחינתי, כן, לרשום מפורשות את הטבלה המפורשת של המשתנה הזה, x בריבוע ועוד 1 על כ-y ועוד 1, או לחשב את זה מתוך ההתפלגות המשותפת, לא רוצה לחלק ציונים, כל מקרה לגופו, ולהבדונים, אפשר לנסח שאלה באופן כזה שיותר קל לחשב את הטבלה המפורשת שלו, יותר קל את השני לחשב מתוך ההתפלגות המשותפת, יש דברים שטיפה לא מסובכים להפיק את ההסתברות הרגילה, יש דברים שזה לא בשמיים, כמו שעשינו פה בפועל, ואז לרשום את ההסתברות זה משהו אחר, אם כי אין ספק שהטבלה הזאת, השימוש בטבלה המשותפת, בהחלט דורש פחות חשיבה, וכדי לרשום את הטבלה של W, היינו צריכים, זה לא בשמיים, כן, אבל היינו צריכים בכל זאת, טיפה לחשוב מה הערכים האפשריים של W, ואז מה ההסתברות של כל אחד, כלומר אילו קוביות, אילו קוביות מתאימות לו, ופה אתם יודעים, אני מעלה בריבוע אחד דברים מוזרים, יכול להיות ש-X גם שווה 1 וגם שווה מינוס 1, בתור שניהם שווים 1, כמה קוביות תופכות לקובייה אחת, שטויות כאלה, פה זה אולי טיפה יותר ארוך בחישוב עצמו, אבל בפועל אני לא יודע אם זה יותר ארוך, ובאמת זה גם דורש פחות חשיבה. יש איזה יתרון, שוב, זה לא משפט מתמטי, זה לא משפט, לא יכולנו להגיד שבוע שעבר, לא יכולנו כי הזמן לא אפשר, כן? אבל לא הגדרנו משהו חדש, בכל הדיון כבר 40 דקות, משהו כזה שלנו, קצת פחות עם האיחור, עד כעת. לפני שאני מוחק פה, ואולי אני ארשום קצת מה יוצא כאן בפועל, שאלות על מה שאמרתי בדקות האחרונות? כן. K והם לא רצים עד אותו כאילו זבול. לא, זה בעיה, אני רק רושם את כל האפשרות. נגיד ש-K היה רץ בין, K הוא או 0 או 1, ו-M הוא או 0 או 1 או 2. אז יש לי K שווה 0, M שווה 0, K שווה 0, M שווה 1. זה כאילו כל האפשרויות שלהם. לכן גם חושבים את זה כזוג, כן? כל הזוגות שאפשר ליצור מה-K וה-M שלי. שוב, דבר אחד להיות ריבועי. שיהיה יותר ערכים ל-X, יותר ערכים ל-Y, זה סבבה. רק שאני רץ על כל האופציות, הסכום רץ על כל האופציות כולה. עוד שאלה? כן. יש מצב שאתה עושה שוב את הדוגמה של הכפל, של x כפול y? מה שעשינו פה? לא, ממש בהתחלה. של p של x כפול y. לרשום מפורשות את הטבלה שלו? לא, רשמת את ה... כאילו שאמרת ש-w שווה x כפול y, נכון? ואז השתמשת בטבלה. נכון. אז את זה. אז אני אומר, שוב, את הטבלה של w? אתה רוצה לראות כאילו? כן, לא את כולם, סתם כזה, לא יודעת איך שדה. אז מה שאמרנו זה משהו כזה, מה, כמו כל פעם, אתה צריך להבין מה הערכים האפשריים של המשתנה, ואז מה הסתברות לכל אחד. אז אתה מכפיל מספרים בין 0 ו-2 ו-1 בשני, הערכים האפשריים זה או 0 או 1 או 2 או 4. כן? ואז למשל, אם אני רוצה את ההסתברות, עכשיו אני יכול לדעת בקצרה, כל מי שלא מקשיב, יקשיב. מה ההסתברות ש-W יהיה 0? אז אני מחבר את כל הקוביות שבהן הוא יוצא 0. זה זאת, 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 זאת וזאת, נכון? כש-X או Y שווים 0, המכפלה היא 0. אז סכום ההסתברויות בכולן פה יוצא 3 מיניות סך הכל. וככה אני ממשיך, באלו קוביות, W המכפלה זה 1, זה רק הקובייה הזאת, נכון? 1 כפול 1. אז 1 זה 2 שמיניות. וגם 2 מוצדה שוות, באותו אופן. אני אומר, פה ספציפית, מכפלה זה לא בשמיים להפיק אותה מתוך הטבלה, זה אף פעם לא בשמיים, אני מוצאים בפונקציה, רואים מה אני מקבל, אבל הערכים הופכים לערכים אחרים, המדוג ההסתברות. עכשיו, הטבלה המשותפת דורשת מעט פחות חשיבות, אין ספק. שאלות נוספות? אז שוב, גם פה, את המזרוע בזה אני יכול להציב את הערכים. לא יודע מה יוצא באמת, אתם מוזמנים לספר לי, מישהו חישב את זה? נראה לי חבל לרשום עכשיו 9 ואז לחשב אותם. אבל בפשטות, מי שמתאים ל-K ו-M שווים 0, לקובייה הזאת יעני, אז 0 בריבוע. ועוד 1 חלקי 0 ועוד 1, כפול ההסתברות ל-0,0, שזה שמינית. ועוד, הקובייה הזאת ש-x שווה 1 ו-y שווה 0, זה 1 בריבוע ועוד 1 חלקי 0 ועוד 1, כפול ההסתברות שזה שמינית. ועל זו הדרך, מה שיוציא יוציא. בוא נגיד שיש פה שברים, אז זה מספר יוצא פחות יפה. קודם גם מהשברים, כן, עכשיו, השמונית, כזה זה בסך הכל.
אז שוב, כל ביטוי שאתם רוצים, כבר הרי כבר אז כבר, למה לא? אפשר לשים פה E בחזקת סינוס של X, נכון, שטויות כאלה, פשוט לחשב את הערכים המתאימים. כמובן שהפונקציה צריכה להיות מודרת, אני לא יכול לחלק ב-0, שטויות שאנחנו יודעים שאסור לעשות. דברים לא שיש מבחני עבר, אבל יותר על המשתנה הרציף, שדבר על המשך הקורס פחות על הבנית, אבל גם, כאילו אני משתנה X, ואז מה התפלגות של סינוס X, שטויות כאלה. אז אני חושב לרשום בתוך הטבלה. מה שאנחנו רוצים שיצא. לא קשור באמת ישירות, אני חושב את זה עכשיו נכוחה, לא קשור ישירות למשתנה דו-ממדי, כלומר, עכשיו יש לזה גם משתנה אחד. הנה, משתנה X, מה התוחלת של סינוס X? כאילו, זה לא שינוי כיפי של, טוב, חיבור או משהו כזה, או כיפל בסקלר, אבל זה כן אפשרי עם ממש ההגדרה של תוחלת. שלום לסופות מה שאמרנו, חברים. אוקיי, אז ההגדרה, תכלס הבסיסית של מה זה הטבלה, הספיקה לי כאן לומר את כל הדברים הנעים, פחות או יותר שאמרנו גם השבוע וגם השבוע שעבר. אנחנו רוצים להמשיך לדבר על דברים נוספים שטבלה יכולה לתת, בדגש על, כמו שהספילה שכמה פעמים לא נכנסה לדרך, הקשר בין המשתנים. כלומר, להגיד משתנים תלויים או בלתי תלויים, סבבה, אנחנו יודעים להגיד את זה, אבל כשהם תלויים, לא, לא רוצה אפילו, לא רוצה להבטיח כמה הם תלויים, כי אין השפעה חזקה או חלשה, הם כמו שגם אפשר, וזה נגיע בזה. אפשר קודם כל לנסות להפיין את סוג התלות ביניהם. האם ה-X גדל, Y גדל, או שמה ש-X גדל, Y קטן? אפשר לדבר על תלות כזה ישירה, ותלות הפוכה, או משהו בסגנון. אנחנו נגדיר מושגים כאלה היום, והמושג שאיתו אנחנו מתחילים, ושוב, נעזר הרבה בעובדה שזה דו-ממדי, אפשר לדבר על X ו-Y בבת אחת. זה המושג של מה שנקרא שונות משותפת. זה נקרא קוואריאנס, אוקיי? בעברית אומרים שונות, כן, אבל שונות משותפת זה כאילו שתי מילים. כשלמדתי הסתברות, לא בקורס עם ההיפרגמטריה, בקורס שהיה לפני כן, הקורס הבסיסי, והמרצה הייתה ריש. בסדר? שזה אחלה. ועד היום כשאני אומר לסטודנטים, איכשהו יש לי על הלשון, קוואריאנס. אז אני, אם יברח לי איזה אחד כזה, אז תדעו שזה לא בכוונה. ככה לימדו אותי כשהייתי קטן, שזה קוואריאנס. הקוואריאנס שלי דורשת הגדרה, דורשת הסבר, רשימה של תכונות, מה שרציתי להגיד. כמו שרשמנו התוחלת והשונות, ואז נתחיל לומר איך זה מתחיל לענות, שוב, בין סתם לא אסיים, אמרנו השאלה היא קשה מדי, על מה שאנחנו רוצים, אבל כן טיפה לגעת בו, איך מקשרים בין X ל-Y, מה אפשר להגיד על הקשר ביניהם. אז ככה, נניח, למה נניח, בוא, יהיו, אם אפשר אז למה לא, X ו-Y משתנים מקריים המוגדרים על אותו מרחב מדגם, אני, נראה לי שאמר לי זה פעם, אני רוצה לראות מפורשות עוד פעם. אם במציאות אני רוצה כן לדבר על שני משתנים בבת אחת, זה לא סוף העולם שהם לא מוגדרים על אותו מרחב מדגם. אני קצת אנסה קצת יכולת, לא תמיד, אבל אפשר לנסות להפוך אותם לכאלה. בסדר? סתם אני אומר. נניח שאני רוצה להתאים בין צבע העיניים של הסטודנט לבין כמות הנכשלים שלו. בסדר? אז כמות הנכשלים זה מספרים, מ-0 עד לא יודע, 10, כמה קורסים כבר עשיתם, 20, לא יודע. וצבע עיניים זה לא מספר. היי, ירוק, כחול, וכו'. אבל אני יכול להגיד לעצמי, טוב, בוא נגיד שצבע עיניים כחול זה 1, צבע עיניים חום זה 2, צבע ירוק זה 3. ואז כאילו שניהם מדברים על מספרים. אני יכול לדבר על X שווה 3, ש-Y שווה 2, ולהפך. אז הרבה פעמים, אנחנו רואים הרבה כאילו דברים ב... בעיתונות מה שנקרא, זה שאני קשרים בין משתנים שהם לא כאילו באותו מרחב מדגל, כן, כמה תארים עשיתי ומה השכר הממוצע שלי אחר כך, כן, או איזה תואר עשיתי, זה אפילו לא מספרים, ומה השכר הממוצע שלי אחר כך, נכון, עשיתי חינוך, ובארבע אלף עשיתי במחשבים, ארגזים, נכון, יש פה ציור של ארגז בעיתון, וזה לא אותו מרחב מדגל כאילו. אז איך הדברים מפורשות על קשר ביניהם ברמה המתמטית, מה שמן הסתם בעיתון לא עושים, בטח שגם האנשים שמחשבים את המחקרים האלה,
הרבה פעמים לא יודעים מתמטיקה באמת. הם עושים קורסים, כל הפסיכולוגיה, השטוטולוגיה האלה, הם עושים קורסים בסטטיסטיקה, אחד ושניים, אבל הם לא מתמטיקאים. הם לא מתמטיקאים, אין אקשורס, כמו שאומרים באנגלית, זה נקרא. זה בסדר, לא מבקש לעומק, אולי נשלוח דברות שם בגוגל, אתה כאילו מסתכלים על מאמרים כאלה ואחרים ומסקנותיהם הסטטיסטיות, אתה אומר, אין שום קשר, אח שלי היקר, כותב המאמר, דוקטור כזה וכזה, בין המספרים שרשמת בעברית, למרות שעשית בצעירותך קורס או אחד או שניים בסטטיסטיקה, ואנחנו עכשיו תסכו לראות מתמטיקה ולהגיד, לדעת שזה דברים שטויות, אז אפשר, שוב, נגיד, x שווה 1 תואר במדעי המחשב, x שווה 2 תואר במתמטיקה, ואז יאללה, בוא נתאים בין 1, 2, 3, לבין שכר באלפים, שזה גם כאילו 1, 2, 3 או משהו כזה. אז הרבה פעמים, עכשיו אני מתחיל טיפה, נראה לי חשוב להגיד את זה, אבל זה לא חשוב לנו, זה לא סוף הסיפור במציאות. אפשר לנסות, לא תמיד זה קל, אבל לנסות להפוך שני משתנים לאותו, שדברו על אותו מרחב, גם פשוט תרגם אותם בשפה אחרת, ואז לעבוד עליהם בהתאם למה שאנחנו רואים פה. אז השונות המשותפת של x ו-y, השונות המשותפת של x ו-y, מוגדרת באופן הבא. אז אני רואה שאני קורא לזה קוב, בסדר? קובריאנס, אוקיי? של x ושל y. כמו בשונות, אם אתם זוכרים, תיארנו שתי נוסחות, תיארנו הגדרה, ואז בפועל נוסחה שהייתה סוג של לגיטימי לחשב. אז התוחלת של המכפלה המסליחה הבאה, x פחות התוחלת שלו, כפול y פחות התוחלת שלו. משהו כזה, לעבוד עם זה זה פחות נעים, בואו נאמר זאת כך, אז בואו נרשום איזושהי נוסחה שבאמצעותה ניתן לחשב יותר בקלות את השונות המשותפת, שוב, ניקח זמן שנאמר איך זה עוזר לתאר מטעם וקשר לזה כמו שאמרנו, אז בואו נרשום איזשהו משפט, טענה או נקרא לזה משפט, רגע ש... משפט. המשפט היסודי של ההסתברות, כן. מי שעשה כבר טעים שיש שם לינקים משפטים משמות כאלה, נכון? משפט היסודי של החיים. משפט משמעות החיים. אנחנו פה משפטים פחות קריטיים. אז משפט הקוואריאנס של X ו-Y זה התוחלת של המכפלה פחות מכפלת התוחלות. ואז מה קורה שזה אפס, מה קורה שיש שוות, מזכיר את הנקודה שהערנו מקודם, ושוב דיברנו את התוכלת בהקשר הזה. כשפגשנו בה לראשונה בהרצאה 3, אני רוצה להוכיח את זה, אם כבר אז כבר, למה לא? כלומר, לרשום את הנוסחה הזאת ולפתוח אותה עד שנגיע לזה. אז הוכחה, נפתח את הקוב שלנו, לפי הגדרת התוחלת, אז קוב של XY, זה, שוב פעם אני רושם את זה, קוטרול C, קוטרול V, תוחלת של X פחות התוחלת של X כפול Y פחות התוחלת של Y. תזכרו, אמרנו גם שעשינו מוכות דורות כאלה בשיעורים קודמים, אז טיפה מבלבל, אבל לא מבלבל, התוחלת של X והתוחלת של Y, למרות שזה שתי אותיות, E ו-X, E ו-Y, זה סתם מספר. זה תוחלת, X הוא משתנה, Y הוא משתנה, אבל התוחלת היא סתם מספר. מתוקף היא אותה מספר, היא יכולה לצאת החוצה ולהיכנס פנימה, אם צריך. בואו נראה שזה קורה בפועל. על לפתוח סוגריים אני יודע, תראו שאני אכן עושה יודע. יש כאן X כפול Y, פחות ה-X כפול התוחלת של Y, X כפול התוחלת של Y, פחות Y כפול התוחלת של X, ועוד התוחלת של X כפול התוחלת של Y. עכשיו, תוחלת, אמרנו, זה, גם אם המשתנים תלויים, מן הסתם, תוחלת של X תלויה ב-X וזה, אפשר לפרק תוחלת של הסכום לסכום של התוחלות, ואת המינוסים אני כבר מרשה לעצמי לשים בחוץ, כי שוב, מספרים קבועים גם אפשר להוציא מתוחלת, בניגוד לשונות שהיא מעצבנת,
תוכל את זה סבבה. שוסרתי E על כל אחד מחוברים. עכשיו שוב, התוחלות של X ושל Y הם מספרים קבועים, ולכן יכולים לצאת החוצה מתוחלת, אז E של X. E של Y הם מספרים, השפה הפנסית אומרת סקלר, הם כן מספרים. ולכן אני יכול לשלוף אותם החוצה. מה, נמחק אותו כבר? אני רוצה לדגים עליו קובריאנס וזה, אבל תכלס כל הפרמטרים כבר יש לי. נמחה רק סיום מתחרט. פיתוש מחיק, זה לא סוף העולם. ולכן, יש לי פה את התוחלת של XY, שוב, בזה אני לא כך יכול לדגת. פחות, מכאן יוצא החוצה התוחלת של Y, משאיר אותי עם התוחלת של X, מכאן יוצא החוצה התוחלת של X, משאיר אותי עם התוחלת של Y, מכאן אני יכול להפת את התוחלת, כלומר, תוחלת של מספר קבוע, זה מספר הקבוע, אז אני יכול להישאר פה, עם התוחלת של X כפול התוחלת של Y, ואו כמה נוח, מדובר על אותו המחובר שלוש פעמים, אז אחד מקזז את השני, ואנחנו בסך הכל נשארים, עם התוחלת של X כפול Y, פחות התוחלת של X, כפול התוחלת של Y. כן, אבל תוחלת של מספר שווה למספר. כן. אחת התכונות של העבר. שאלות על מה שתיארנו פה? אז שוב, לפני שקדם הלאה על איך זה מדבר על מטעם וקשר, קודם כל אפשר לדבר על תכונות של תוכנות של שונות משותפת, ואפשר לדבר גם על מה קורה כשזה אפס, או שזו נקודה שהיארנו פה מקודם. אז עם מה נתחיל? בואו נתחיל עם התכונות, עוד תכונות. אבל קודם כל דוגמה, בסדר? אז בפועל, כשנרצה לחשב שונות משותפת, נשתמש בנוסחה שבמשפט, ולא בזו שבהגדרה. שוב, זה יותר פשוט מלעשות את זה. כמו שעל שונות, אני מאוד פעם, עלינו משהו דומה. למשל, בדוגמה האחרונה, השונות המשותפת בתור התוחלת של המכפלה, פחות מכפלת התוחלות, זה 1.25 פחות 1 כפול 1, נכון? זה לא מספרים שיצאו לנו. כלומר, השונות המשותפת היא רבע. שאלות על מה שאכלנו פה?
כן. למה שלא יצא שלילי? שונות לא. שונות משותפת, כן? לא אמרנו שזה חייב לצאת, זה יכול לצאת שלילי בהחלט. לא צריך חיובי, כן, אבל אין מניעה שזה יהיה שלילי. שונות, הגדרנו אותה בתור תוחלת של משהו בריבוע, אז היא תמיד תהיה אי שלילי כמו משהו, אבל שונות משותפת היא תוחלת של מכפלה של שני דברים, שלא חייב לצאת חיובי כאן. אז לא, אולי אפשר לומר פורשות, אנחנו אומרים פורשות היום בעתיד, אבל כבר עכשיו, לא חייבת להיות חיובית או משהו. בניגוד לשונות. מה זה אומר את השני? מה זה? מה זה אומר את זה לא חיובית? אז מה, אנחנו נדבר על מה זה אומר על הקשר בין המשתנים בהמשך. שוב, שגם יבוא את זה. קודם כל, יש לנו כמה תכונות של העסק הזה. ואז נדבר על מה קורה כשהוא שווה אפס, נראה פה נעמוד ביחס להפסקה. שאלות נוספות? אז אפשר לרשום כמה תכונות של השונות. לא, אולי את האפס נשאיר לאחר, אחרי שנדבר על האמיתה, אולי אחת. אז תכונות של השונות המשותפת. קודם כל אפשר לקרוא לתכונה הבאה סימטריות. השונות המשותפת של X ו-Y שווה לשונות המשותפת של Y ו-X. למה עוד מוזר אם לא? אבל לגלל ממש מההגדרה, או מהמשפט שלנו אם בא לכם, תחליפו פה את XY ו-Y ו-X, תקבלו אותו דבר, הרי Y כפול X שווה X כפול Y, ו- A ב-X, E ב-Y שווה ל-A ל-Y, E ב-X, אז להחליף את התפקידים של האותיות, X ו-Y, בהחלט לא משנה את השונות המשותפת. דבר שני, השונות של משתנה עם עצמו, מה זה בדעתכם? השונות של משתנה, תציבו בנוסחה. זה השונות שלו, שהרי אם במקום y אני מציב גם x, בנוסחה של המשפט, זאת הנוסחה המקורית, יש לי e של x כפול x, פחות e של x כפול e של x, אנחנו יודעים שזה e של x בריבוע פחות e של x, הפסקה, בריבוע, שזה השונות, כלומר שאפשר לקבל את זה גם בתוך הנוסחה הראשונה של הקוואריאנס, ולקבל את הנוסחה של השונות הראשונה, שזה התחלנו רגע, אז לפני כמה הרצאות. אז תכונה שנייה, הקוואריאנס שמשתנה עם עצמו, זה פשוט השונות שלו, זה לא אפס, זה לא אחד, כמו שזה היה, יש לו מפתח, סבר, הוא לא שונה מעצמו, נכון? זה השונות של X. אפשר לדבר על מה קורה כש... מוסיפים קצת משתנים קבועים לזה שלנו, אם נגיד אותיות לטיניות או יווניות. A, B, C, D או אלפבית הגמרא? A, B, C, D. A, B, C, D, מספרים, אם בא לכם סקלרים, אז לעשות שינוי כזה ליניארי של המשתנים משנה באופן די צפוי. את התוחלת שלנו, יש פה כאילו, כלומר זה ככה, covariance של AX פלס B, CY פלס B, מכיוון ש-A ו-X ו-Y מוכפלים ב-A ו-C, גם השונות המשותפת מוכפלת ב-A ו-C, ה-B וה-D שמתפספים, בוא נגיד ככה, לא כל כך משנים לנו, אפשר להוכיח את זה מתוך התכונה שלנו מפורשות, בואו נעשה את זה גם. לא ממהר, נראה לו עד הפסקה, אם נדבר על זה, אז זה נראה לי סבור. בואו נוכיח זאת. תהיינה, כן. למה? כמו שאני מסדר. תעשו מה שאני עושה, ונראה לי זה הרובה הכי טובה להצליח. תמיד, אתם כבר לא בשלב הזה, בנדים גדולים, תמיד כזה, שעכשיו סמסטר רבק שלהם, אתם שואלים, אלא, אני רוצה לכתוב בפתרון כל מה שאתה כותב,
תראו את השאלה הזו, שאלתם אותה פעם? שאלתם, מה שקורה לי. כן? אז אני תמיד אומר להם, אני ככה. זה לא טענה של אם ורדתי, טענה של אם אז. אם תכתבו כמו שאני כותב, תקבלו את הכל מאה. מה קורה בכיוון ההפוך? לא יכול להפגיע. תנסו לך שאלה, איך זה נראה לכם. יש הרבה פתרונות טובים שהם לא איך שאני רשמתי, ויש גם כאלה שפחות. לפי ההגדרה, לא לפי ההגדרה, רשמנו לפי ההגדרה, אבל לפי המשפט שאני רשם נראה לי קצת יותר עדיף. אם אני רוצה לחשב שינוי משותפת, זה התוחלת של המכפלה, AX ועוד B, CY פלוס D, פחות המכפלה של התוחלות. עכשיו שוב, תכונת התוחלת, פה היה שאני אפתח סוגריים, יהיה לנו, כאילו זה שווה ל-E של AC XY ועוד AD X ועוד BC Y ועוד BD פחות, בוא נראה אם זה ייכנס לי, יש כאן A כפול התוחלת של X ועוד B ו-C כפול התוחלת של Y פלוס D. איך, בוא נגיד ככה. צריך פה, אמין אני, צריך מעשה מחשבה תחילה, כי אני צריך. האמת שבלוח יש עוד מקום לימין, בוא טיפה נרחיב מקום אהלנו, מה שנקרא, שיהיה יותר ברור קצת. לא בהרבה, אבל. B, וכאן אני רושם C כפול תוחלת של Y ועוד D. עדיין נראה. זה נראה פה, שיש ויז'ואל לזה בהפקדה. עכשיו שוב, זה לא ייכנס לי בשורה אחת שאני לפרק את זה, אבל יש לי כאן את התוחלת של הסכום של כולם, ואני רשאי לעצמי לעשות פה שני שלבים במכה, שמספרים קבועים יוצאים החוצה, כמו ה-AC וה-AD והשטויות האלה, והתוחלת של BD זה פשוט BD, כי זה מספר קבוע, אז המחובר הראשון הופך ל-AC כפול התוחלת של XY, ועוד AD כפול התוחלת של X, ועוד BC כפול התוחלת של Y, ועוד פשוט BD, שוב, תוחלת של מספר זה המספר, פחות, פותח פה את הסוגריים, AC, התוחלת של X כפול התוחלת של Y, פחות AD כפול התוחלת של X, פחות BC, לא, זה פחות, זאת אומרת, זה בסדר, תוחלת של Y ועוד BD, זה מה שקורה כשאני פותח לסוגריים אלו, אבל לא את החיצונים, ועכשיו כשאני עושה הפרש בין שני הדברים, שלושת המחוברים האלו מתבטלים עם שלושת אלו, תוחלת לא מפריעה להם, אני נשאר רק עם AC, E של XY, מינוס AC, E של X, E של Y, כמובן אפשר להוציא AC גורם משותף, כדי לקבל כאן את AC כפול, לא כמה מפתיע, H, שלות המשותפת של X ו-Y. שאלות על ההוכחה הזו? זה מה שקרה שוב, כפל בסקלה או שפה של קבוע לא משנה יותר מדי. תכונה 4, אפשר לטעון מין משהו כזה. מה קורה אם אני עושה חיבור בין שני משתנים, אבל רק ברכיב אחד? מתוך החיבור ברכיב אחד והתכונה שאפשר להכניס את הסדר, אפשר להבין מה קורה כשעושים חיבור בין שני משתנים, כאילו בשני הרכיבים.
זה יהיה שווה לקובריאנס של X ועוד Y, ולקובריאנס של X ו-Z. שוב, התכונה של הסימטריות מאפשרת לי גם להגיד שזה מה קורה אם יש חיבור ברכיב הראשון ולפרק אותו בהתאם, ואם יש לכם ידע על איך מפרקים חיבור ברכיב הראשון וברכיב השני, אפשר גם לפרק משהו שיש בו חיבור בשני הצדדים. מכאן אפשר להסיק ש... בואו שנייה, אולי נוכיח את זה, ואני שוב מה אפשר להסיק כבר בתוך המסקנה. כבר לא נוכיח את הפרושות. גם זה, פשוט לפי ההגדרה. אז כבר נחשוב בדבר או שניים, אתה כבר מוותר על הוכחות. אתה טיפה נסביר, הרבה. הקובריאנס של X, Y פלס Z, זה התוחלת של X כפול Y ועוד Z, פחות התוחלת של X, כפול התוחלת של Y ועוד Z. שוב, קובריאנס זה, אתה רואה את זה בעברית, ודכף אני אומר את זה, גם לכם, אני רוצה בלבים גדולים. להגיד בעברית זה טוב. השיעות המשותפת זה התוחלת של המכפלה, פחות המכפלה של התוחלות. במקרה שלנו, X ו-Y, X ו-Y ועוד Z גם משתנים, אז התוחלת של המכפלה, פחות המכפלה של התוחלות. ושוב, לפתוח סוגריים מצד אחד אני יודע, ותכונות של תוחלת מצד שני אני יודע, אני כוונתי גם לכם, כי אני לא רק אני יודע. מינוס E ב-X כפול E ב-Y. פלוס E ו-Z. יש לנו כאן תוחלת של XY ועוד תוחלת של XZ פחות התוחלת של E ב-X כפול התוחלת של E ב-Y פחות התוחלת של E ב-X כפול התוחלת של E ב-Z, אם אני ככה פותח סוגריים. ועכשיו נעשה שני שלבים, שלב אחד שבו אני מסדר אותם זה לעומת זה. עשה האלוהים E ב-XY מינוס E ב-X, E ב-Y, ועוד E ב-XZ מינוס E ב-X, E ב-Z, והוק המנוח, המחוברים, שני הראשונים, קובריאנס של XY, ושני האחרונים, שונות המשותפת של X ו-Z. אבל שוב, תכלס, זה יכול להיות בזה ברכיב השמאלי, אפשר תמיד להחליף סדר ו... שונות זה התכונה שאיתה התחלנו. אז בכלל שלא עושים מסקנה על מה קורה אם יש לכם סכום בכל אחד מהרכיבים. אם אתם רוצים אפשר להוסיף חטא לפשע ולהגיד מה קורה כשיש לכם סכום בכל אחד מהרכיבים, וכל אחד ממוכפל גם בסקלר כתוצאה גם מתכונה 3, אבל לא נלאה את עצמנו עד כדי כך. ושוב, אני חושב גם תכלס דין פרוטה כדין מאה, אם היה לי סכום פה של 10 משתנים, מה זה משנה? חושב אותו דבר עם 10 ומקבל אותו דבר. אז אפשר את הדבר הזה להכליל לכמה אופנים, אני רושם משהו קצת פשוט. השונות המשותפת שיש בסכום, גם ברכיב הראשון, נגיד X ו-W, וגם ברכיב השני, זה בעצם סכום של 4 דברים. השונות של X ו-Y, ושל X ו-Z, סוג של לפתוח סוגריים כזה. והשונות של W ו-Y, לצערי, הכתב היה גדול מתשקף שורה אחת, זה נורד עוד שורה, והשונות של W ו-Z. הערה לא חשובה, אני לא מתלהל בעצם, לא. מבינים? מי שאולי כבר יצא לראות המושג של מכפלה פנימית באיזשהו קורס אחר, אז אנחנו רואים את זה באיזשהו קורס. אז הקובריאנס מתנהגת באופן מאוד דומה לזה. בליניארית עם אחד, עם משק הפרצח, רואים את הסיפור של מכפלה סקלרית, שזה גם סוג של דומה, נכון? שיש לי X כפול Y ועוד Z, זה כמו X כפול Y ו-X כפול Z. וגם הקובריאנס, גם המכפלה הסקלרית, נובעות מאיזשהו מקור מתמטי אחד, שאנחנו צריכים לדעת אותו כרגע. אז זה מתנהג באופן דומה. לכן, סתם, שהדוגמה, בקורס ליניארית אחד עם משה, למרות שאני ככה עשה את זה גם איתי, אז עם משה או איתי, או לא יודע, עם משה הייתם, תכונה אחת של מכפלה סקלרית, זה שאם מכפילים וקטור בעצמו, מקבלים משהו שהוא לא שלילי. זוכרים? וקטור בכפול עצמו, משהו לא שלילי, זה לא שווה 0. תכלס, מה אמרה תכונה 2 שמחקתי? הקוב של X ו-X, זה השונות של X. השונות, כמו שראינו עוד, זה הרצאה שונות, זה רק מסוגל מילה, היא תמיד היא שלילית. המספר עם עצמו, כאילו משהו עם עצמו זה תמיד היא שלילי. חיבור וכפל וסקלר, אני יכול להוציא החוצה. מתנהג כמו
מכפלה סקלרית, מה הגרעין המתמטי שמשותף לשתיהן? עשו, זה נקרא מכפלה פנימית, לא יודע אם יוצא לכם לתקל באיזשהו קורס כזה, אולי יש את הקורס החדש של אנליזה מתמטי, משהו כזה, אולי מי שלומד או ילמד את זה, יתקל את זה שם, אני לא יודע. כל אופן זה לא חשוב. אני רוצה לשאול דבר אחד אחרון. זה כאילו חמש? אז נראה עוד כמה דברים על ההפסקה. לזה אני לא נכנס, זה עובד באותו האופן שבו הוכחנו את כל התכונות עד עכשיו, פשוט לפתוח לפי ההגדרה ולראות שהדברים מסתדרים. אם אתם רוצים לדבר על השונות של X ועוד Y, אז אמרנו משהו על השונות הזאת כשהמשתנים הם בלתי תלויים, אבל עכשיו הקוביאריאנס נאפשר לי לטעון משהו כללי. השונות של X ועוד Y זו השונות של X ועוד השונות של Y. האמת שעשו אותי פלוס מינוס, כמו שאומרים במתמטיקה. השונות של X ועוד השונות של Y פלוס מינוס פעמיים הקוביאריאנס. שימו לב, בין השונויות זה תמיד פלוס. אדימה, בוא נרשום את זה אחרת. מי שרשם? בכוונה, תכתבו לב. פלוס מינוס פעמיים הקוביאריאנס פלוס השונות של Y. זה מזכיר נוסחה של כפל מקוצר, נכון? אבל הכל פה דומה ושונה, ובפועל, אם באמת רוצים להוכיח את זה, אז כמו שאמרתי, העבודה היא דומה. זה לרשום את השונות מפורשות של X ועוד Y, או X מינוס Y, אפשר כנראה את שניהם ביחד, רק לשמור על הפלוס מינוס כל הזמן, והשונות זה התוחלת בריבוע פחות כל הדבר הזה בריבוע, כן, ואז כאילו לטפל בזה, כן, אם רוצים להוכיח, האמת שזה כשאני אומר את זה, אני לאט לאט מתפתה גם לעשות את זה, אבל אני אסתיק, אעצור בעצמי. זו ההגדרה של שונות, התוחלת של המשתנה בריבוע, פחות התוחלת של המשתנה, הפסקה מתודית, בריבוע, ואנחנו יכולים כל אחד מהם לסדר, יש כאן E של X בריבוע, פלס שני XY, פלס Y בריבוע, מינוס תוחלת של X ועוד Y, זה תוחלת של X, ועוד תוחלת של Y, ופה שוב אני אעצור בעצמי, אין עוד הרבה שלבים לעשות, אנחנו פותחים את שני הסוגריים, לפי תכונות התוחלת מצד אחד, ולא יודע, כפל מקוצר מצד שני, מסדרים את המחוברים בסדר אחר, שהוא מאוד דומה תכונות טובות, אפילו יותר קצר מחלקן, ומקבלים מה שרשמנו, שונות של X ועוד השונות של Y, שניהם זה בריבוע, שניהם זה פלוס, סליחה, פלוס מינוס, תלוי אם יש לי פלוס או מינוס, פעמיים השונות המשותפת. שאלות על התכונות שרשמנו פה? אז עכשיו, מה אמרנו בערר על השונות של X ועוד Y? אמרנו שכאשר הם בלתי תלויים, אז השונות של X ועוד Y שווה לשונות של X ועוד השונות של Y. לא הכרנו את המושג של קוביאריאנס. עכשיו, עם מה שרשום כאן, אני יכול לדעות את המשפט הבא בעצם, בשני משפטים, בסדר? ראינו בעבר, ש-X ו-Y הם שאם. שאם X ו-Y בלתי תלויים, אז השונות של X ועוד Y, זה השונות של X ועוד השונות של Y. אבל תמיד זה שווה לזה, מה שרשמנו פה וגם כמעט הוכל עד הסוף. עצרתי בעצמי, אם זה קשה, צריכים לדעת, להמשיך. מה אני רוצה להגיד עכשיו? אם X ו-Y בלתי תלויים, אז למה שווה הקוביאריאנס?
אפס, נכון? כי היא פשוט לא מופיעה פה. נכון? איפה נעלמה הקובריאנס? איפה נעלמה קוב? מכאן אפשר לומר שאם x ו-y בלתי תלויים, אז הקוואריאנס שלהם היא 0. ותכלס, כמו שגם מישהו שאל פה מקודם, אם הקוואריאנס זה התוחלת של המכפלה, פחות המכפלה של התוחלות, ואמרנו את זה כבר, שהמשתנים בלתי תלויים, אז התוחלת של המכפלה שווה למכפלה של התוחלות, ואז יוצא 0. גם בלי לעבור דרך תכונה 5, אבל פה תכונה 5 יש ממש מול העיניים, אז אפשר להיעזר בה. ותמיד vx ועוד vy ועוד השונות המשותפת פעמיים. אבל אם בלתי תלויים, זה במרכאות רק vx ועוד vy. איפה הלכה קובריאנס? כשהמשתנים בלתי תלויים, אז הקובריאנס היא 0. אפשר לשאול את השאלה הבאה. אם ההפך נכון. אתה יודע, כרגיל למתמטיקה, איך התשובה שלה כזו היא אכן לא? לפעמים יש כן כזה אופטימי, ואז אם לא, אז מה אני יכול לעשות, מה אני כן יכול לעשות עם הסיפור הזה של קובריאנס שווה ל-0? זה דבר דיון אחר, שוב, בסתם כבר יבוא אחרי הפסקה, שבואו נדבר בכלל, כמו שאמרתי, על המתאם והקשר בינו לבין השונות המשותפת, אז האם הכיוון ההפוך נכון? התשובה היא לא. כלומר, אפשר לתת דוגמה. אלה משתנים x ו-y, עבורם הקובריאנס היא 0, אך הם תלויים, ואני רוצה לעשות דוגמה כזאת. כאילו שוב טבלה, נראה שהיא מסתדרת מה שצריך, שהכל אי שלילי והסכום הוא אחד איפה שצריך, ואז נחשב את הקובריאנס מצד אחד ונבדוק תלות מצד שני, נראה שהדברים לא מתקבלים. למשל, במקרה הכינותי מראש דוגמה, אין לי כאילו מפורשות, צריך לומר אחר כך על תיאור מילולי של המשתנים. אני אומר להגיד משהו כזה, בסדר? למשל, פה שיהיה לי x, פה יהיה לי y, הערכים של y האפשריים שיהיו 1 ו-2, והערכים של x, 2, 4, 6, 8. אמרתי לעצמי, תסריד תטוש עד סוף השעה הזאת, תהיה בנוהל. מה ההסתברויות שאני רוצה לתת להם כדי שהדברים יסתברו? הסתברויות כדלקמן. גם זה תושמע אפן, אבל מחזיק עד הסוף פחות. פה יש אחד תמיד. אני רוצה רבע, אפס, אפס, רבע, אפס, רבע, רבע, אפס. אם בא לכם להשלים הכל, אז הכל פה חצי, כן, בצדדים. חצי וחצי, וכאן רבע ורבע ורבע ורבע. פה זה הסתברות של x, פה זה הסתברות של y. אחלס, אולי אני יכול גם מספר, בוא נרצה, עכשיו אני פרנס מגיעים לראה אם זה בטא יצריך את בדיעבד. אז בואו נחשב את הקובריאנס. אני צריך לזפוך, מצד אחד, ביותר קל לראות המשתנים תלויים, כי יש פה אפסים, נכון? ההסתברות של y להיות 2 ו-x שווה 8, לא שווה למכפלת ההסתברויות שלהם, שזה חצי כפול רבע. כן, למשל, זה שלי המצבן, נכון?
למשל, האפליקציה של מי הפסיקה לעבוד, נכון? זה מה אני מדבר? זה עובד רק באנדרואיד. לא, יש לי אנדרואיד, יש לי אנדרואיד גנוב אפילו, זה לא... לא יודע, היא לא מזהה כלום, עזוב בזמן אמת, אחרי זה גם יחסים, היא לא מבינה מה זה. רוצה להוסיף? שם, אני רוצה שאת ספרי לי מה אני רוצה שם. את עובדת אצלי? אז מה זה אמר לך? לא נעלה שיחה, כאילו, אין לי מוצא להתקשר אליי, כי אני לא למספרים שלנו כאן. אתה מבין? אז בואו, לא עונה, אני לא עונה, לא בגלל שאני מפחד, אני לא עונה כי אני מלמד כל הזמן, נכון? בשיעור, נכון? אני אמור את זה עליו, אני אקשר לחזרה, אני אמור אתקשר אליי, אתקשר שוב, שלח הודעה. תתחיל להוסיף שמות מצחיקים. כל עוד לא קרה, כל עוד זה לא קרה, אז אני לא... אז אין לי מושג מה זה, אפס, אבל לא נכון נקרא. אפס, חמש, ארבע. משה, לא, זה לא משה. לא, לא, משה, עשו מצפים. יש לו שלח לי הודעה, זה היה רשום משה. אז... טוב, סתמו שם, עוזב. ההסתברות של X להיות, סתם אני אומר, 8 ו-Y שווה 2, שלפי הטבלה היא 0, איננה שווה למכפלת ההסתברויות, שזה יוצא שמינית, חצי כפול רבע. מצד שני, אם אני רוצה לחשב את הקובריאנס, בואו נעשה את זה אצל הפסקה כמובן חצי שעה נטו, אבל אם זה יחרוג מהתקפרת הבונות. מצד שני, אם אני רוצה לחשב את התוחלת של X כפול Y, אז הסברנו איך לעשות את זה. תוחלת של X כפול Y זה הסכום על כל הערכים האפשריים ש-X יהיה שווה K ו-Y יהיה שווה M. בפועל יש כאן ארבעה אפסים, אז ברשותכם אני ארשום רק את הקוביות כדי לקצר בתהליך. רק את הקוביות שלא, שאין בהן אפס, כלומר יש פה 1 כפול 2, או אם בא לכם 2 כפול 1 כפול רבע, ועוד 8 כפול 1 כפול רבע, ועוד 4 כפול 2 כפול רבע, שוב, x כפול y כפול ההסתברות, ועוד 6 כפול 2 כפול רבע. בסך הכל יש כאן 10, 18, 26 חלקי 4, אוקיי? תראו שאני לא משקר ופגעתי. מצד שני, אם אני רוצה לחשב את התוחלות של כל אחד בנפרד, אני גם יודע לעשות זה במציאות ההתפלגויות השוליות. תוחלת של X זה הסכום K כפול ההסתברות ש-X שווה K, שזה 2 כפול רבע, ועוד 0 כפול 4, ועוד 0 כפול 6, ועוד 8 כפול רבע. תראו שאני לא משקר, זה... 30 חלקי 4. אז בסדר, מזה אתם תשגיחו עליי? תמיד אני אומר, אתם פה כאן לתקן אותי, יש פה איזשהו נזק צדדי שאתם גם לומדים, משהו תוך כדי, אבל בעיקר השגחה עליי. אז פה זה 10 חלקי 4, שוב תראו שגם פה אני לא משקר. ו... התוחלת של y זה הסכום m כפול p y שווה m, שזה לא הסתכלתי לא טוב, סליחה, לא חשבתי טוב בתוחלת זה פיש, נכון, ההסתברות לכל אחד היא רבע, זה לא 10, הסתכלתי כאילו לשורה הזאת ולשורה הזאת, זה זו ההתפלגות השולית של x הרי, אז יש לי פה גם 4 כפול רבע, וגם 6 כפול רבע, זה 20 חלקי 4 למתקדמים, 5. עכשיו וואי, נסתכל בסוף סוף על העמודה הנכונה, העמודה הימנית, זה חצי כפול 1, או 1 כפול חצי, שאותו מסודר, ועוד 2 כפול חצי, שזה 3 חלקי 2, ולכן... עוד פעם? מסתכל, השורה הזאת, כן? שורה של הסתברות של X, ולא שורה באמצע הזה. למה שבוע שבר, השורות באמצע, הסתברות המותנות, אבל אני רוצה את השוליות. אז יש לי כאן, לכן, השונות המשותפת של X ו-Y, התוחלת של X כפול Y
פחות התוחלת של X כפול התוחלת של Y, שזה 30 חלקי 4 פחות 20 חלקי 4 כפול 3 חלקי 2, חוק המפתיע זה 0. אז למרות שהשונות המשותפת היא 0, המשתנים דווקא כן תלויים. אז מה זה אומר שהיא אפס? כלומר, בואי תן איזה שם מתמטי, שוב, חייבת כאן לעשות דבר, ומה זה אומר שהיא חיובית, מה זה אומר שהיא חיובית, כמו שאלו מקודם, אנחנו רוצים לדעת להשתמש בקובריה, אז כמו שמענו, כדי לתאר מה עד הסוף, אבל לנסות להסביר איך אפשר להתייחס לקשר בין X לבין Y. שאלות על מה שעשינו פה, חברים. כן. כל הקובריות שם משתנים, שבמרכז זוגות. אפשר להכיל את המושג הזה, כרגע, גם כרגע ממשיך עוד לעשות. גם שבוע שעבר אמרנו, אפשר לדבר על כמה משתנים בבת אחת, מן הסתם, נכון? אולי לא נוכל שזה ויזואל בטבלה. אלה שלושה, עכשיו זה קופייה מטורפת, אבל בכללי, אפשר לדבר על זה מתמטית. כמו כמו שלנו כרגע, אני ממשיך עוד לעשות. שלא תסבור, חברים. טוב, בואו נצא להפסקה, כי נגמרנו חצי שעה רטו. אני מפסיק את ההקלטה. יאללה, דודי רץ, ראש הראשון פה, שלחתי אותו להפסקה. שפעתי על ההקלטה, רוצים לבוא ברחובות החודשים. נתן שאתם לא עושים את זה, זה שבוע. אסף. יש... אני לא רוצה שהגדרנו. אה. שונות המשותפת, זה טושו חצי כוח, נכון? כמו שאני רואה. יכולים לראות איך היא עוזרת לנו לתאר את מה שנקרא קשר בין שני משתנים. והכותרת החדשה שלנו היא מה שנקרא מקדם המתאם. לא מתאם, אלא מתאם. קורלציה, כן, קורליישון. עכשיו, יהיו, סתמיד נחמד, להתחיל משמעת ב-יהיו, יהיו, X ו-Y, משתנים מקריים, באותו מרחב מדגם, שוב, לסוח פורמלית יותר, המוגדרים, בסדר, באותו מרחב מדגם, על אותו. מקדם המתאם מסומן באות R, R קטנה, זה מי שהייתי בידה או משהו, בדרך כלל סמנים R קטנה, יצא לי ככה, R של XY, זו הקוווריאנס של X ו-Y, חלקי המכפלה של מה שנקרא סטיות התקן שלהם. אמרנו, דברנו על שונות, שהשורש אפשר לסמן אותו באות היוונית. סיגמה אם רוצים, אני חושב שאני אפשר לפני שורש של V, זה גם בסדר, ואני קורא לזה ה-R הזה מאפשר לנו, אנחנו כבר נסביר איך ולמה והכיצד לדבר על המתאם, בסדר? בין המשתנים X ו-Y. לפני כן אפשר שאתם רוצים איזושהי דוגמה שבה אנחנו מחשבים אותו. פה יוצא אפס כי הקובריאנס אפס, אז זה לא נראה לי חשוב, אבל בואו נעשה איזושהי דוגמה. אם רוצים לתת לו שם, אפשר לקרוא לו מתאם מתאם של פירסון. קארל פירסון, אחד מאבות הסטטיסטיקה וההסתברות המודרנית. תכלס פירסון בעברית זה בן הגס, נכון? שם פחה חזק. מה, לא? פירסון, בן הגס. קובי בן הגס, לא טוב, לא טוב, לא טוב, בן הגס. כל אופן, אני רוצה לך, בוא נעשה דוגמה, בסדר? ואז נאמר מה עושים איתו ואיך וכיצד, ואחרי שנסיים לתאר אותו, נוכיח פחות חלק מהתכונות שלו, ואז נוכל לעשות עוד דוגמאות עד שהזמן יסתיים, זה התכונות שלהם. יש עוד מה להגיד לפני כן. אז למשל, בא
בדוגמה הראשונה שלנו, אני רושם שנייה שוב את הדברים, כי אני צריך את התוחלת כאילו גם, אז כאילו יש לי x ו-y, ופה יש לו אופציות ל-0, 1, 2, וכאן גם 0, 1, 2, וההסתברויות היו, אם אני לא משקר, שמינית, שמינית 0, שמינית 2 שמיניות, שמינית 0, שמינית שמינית, וכאן ההסתברויות של y, וכאן ההסתברויות של x, בסוף תמיד יש אחת, וחצי, לא מה פתאום, רבע, חצי, רבע, אלו הסכומים. אז ראינו בחתיכה הראשונה של השיעור, הקובריאנס שלנו, ואני אזכיר, זה התוחלת של x, y, פחות התוחלת של x, כפול התוחלת של y, ואצלנו זה יצא 5/4 פחות 1 כפול 1, שזה רבע, שוב, אלה דברים שכבר חישבנו. בואו נחשב שוב פעם מפורשות את השונות. שימו לב ש-x ו-y הם אותו המשתנה בעצם, כמו שאמרנו, עם אחת ההסתברות לפחות, אז גם התוחלות עצמו שוות וגם השונות. מן הסתם אותה שונות, אז אין סיבה לחשב אותה פעמיים. כן. רק במילה, בעברית, מה המספר של הקוב אומר? סוד. אמרנו, הקוב מגדיר את הגדר המתאם, ועליו אני צריך להסביר מה הוא אומר. לא. עכשיו אני מדבר בתיכל של המספר של הגדר המתאם, נכון? לא, אין בעיה, אבל לא מתמטית. אז אני אומר, אני רוצה לומר מה מתאר את הגדר המתאם, אוכל להבין למה תאר את שאתה משוחקת את אחת, כי חלק ממנו. קודם כל, אני רוצה לעשות דוגמה של מספר של רגיש אותו ביד. אם אני רוצה לחשב את השונויות, אז השונות של x זה התוחלת של x בריבוע פחות התוחלת של x, כל זה בריבוע, שזה שוב, נדענו שזה 1. מה התוחלת של x בריבוע? לא זוכר אם עשינו או לא, שיהיה שוב פעם, לא נורא. סכום רץ על כל הערכים האפשריים, k בריבוע כפול ההסתברות ש-x יהיה k, כשהוא מסתכל על השורה התחתונה, זו התפלגות השולית שלו, יעני 0 בריבוע כפול רבע, פלס 1 בריבוע כפול חצי, ועוד 2 בריבוע כפול שוב פעם רבע, זה 1.5, כל מרחש שאנחנו לא משקרים, לכן השונות היא 1.5 פחות 1, שזה חצי, לכן גם שוב, y זה בדיוק אותו אחד, עם אותם מספרים בדיוק, אז גם השונות של y זה חצי, ונקבל שמקדם המתאם שלנו, בתור אני שוב פעם רושם את המתמטיקה, השונות המשותפת חלקי מכפלת סטיות התקן, שווה לרבע, חלקי שורש חצי כפול שורש חצי, שאם אני לא טועה מתמטית, מדובר כאן בחצי. אז זה המקדם המתאם. מה מתאר מקדם המתאם? כמו שהזכרנו בעבר, בפועל, במציאות, קורלציה, אם אני מוסיף לי משהו מאוד מאוד נמוך ורחוק, יש כמעט בין כל שני דברים. ומה
אמרנו מה קורלציה בין סוג הנעליים שנעלתי בבוקר לבין האם הגעתי בזמן למכללה. כי אם זה נעליים שצריך לקשור, אז בדיוק עברה עוד 20 שניות, אולי בדיוק פספסתי את האוטובוס בקשר קלוש, אבל אי אפשר לבטל אותו להגיד, אין דבר כזה. הקורלציה בפועל המציאות היא מאוד מאוד נמוכה. מה בעצם מתאר ה-R שלי, איזה מה הוא מקדם את המטעם, אז הרעיון הוא כזה. וחלק מהדברים שאני אומר שאני גם אוכל מפורשות, חלק תסמכו עליי כמו תבין. כאשר R הוא חיובי, זה אומר שיש קשר חיובי בין המשתנים, תראי, כאשר X גדל, Y גדל ולהפך. פה למשל, שעות למידה במבחן והציון, מקווה שזה מטעם חיובי. ככל שעונים יותר, ציון גבוה יותר. יש קשר שלילי, כן? ככל ש-X גדל, Y קטן ולהפך. למשל, שעות במכון ו-BMI, משהו כזה. ככל שאני נותן יותר עבודה, אז יש לי פחות שומן בגוף, יש לי יותר. אבל מה זה חלוקה בין חיובי לשלילי? מה ההבדל בין חצי לשליש למשל, או משהו עושים? אז ככל ש-R גדול יותר בערכו המוחלט, בין אם הוא חיובי, בין אם הוא שלילי, פירוש הדברים שהקשר בין המשתנים חזק יותר, אפשר להגיד מובהק יותר, המילה אבל שמשתמשים בה היא חזק, ואת זה אני כן הוכיח, אני רושמה שמעת לך, מה שמעת לך, אני רושמה כמובן, ש-R שווה 1 או מינוס 1, בין אם זה לחיובי, בין אם זה לשלילי, זה אומר שהקשר בין המשתנים הוא ליניאר. כלומר, אפשר לתאר את y כזה ax ועוד b. ממש אחד לאחד, מציבים x, יודעים למה יהיה שווה y, בוודאות של במרכאות 100%. כשהמספרים דומים, אז, כלומר, r שווה יש 0.8 למשל. זה אומר שכש-x גדל, y גדל בוודאות. אבל להגיד בדיוק איך כש-x גדל, להגיד באחת, בכמה y גדל, זה אי אפשר להגיד, אלא אם יודעים לוודאות שמקדם המטען הוא אחד. זה כבר חורג לתחומים, זה תחום שמה שנקרא רגרסיה של ניבוי של מייתן X מה אמור להיות Y, זה יותר שייך לסטטיסטיקה, ואנחנו כרגע לפחות לא ניגע בזה, אבל שוב, אנחנו נציג לסמסטר כזה, שבועיים שלושה לפני מראש, אז אולי כן ניגע מזה בהמשך. אז אני רוצה לומר את הדברים הבאים. כאשר מקדם המטעם חיובי, פירוש הדבר שכאשר X גדל, גם Y גדל, ולהפך. אצלנו למשל זה קשר חיובי, כי שוב, אם X גדול, נגיד X שווה 2, בהכרח גם y גדול, y לא יכול להיות 0 כש-x הוא 2. שוב, אם אני חוזר על מה שהדבר הזה מתאר, כמו שהזכרנו היום בראינו בשבוע שעבר, x מתאר כמה עץ יצא לי בשתי ההטלות הראשונות שבע מתוך 3, ו-y מתאר מספר העצים בשתי ההטלות האחרונות מתוך 3, אז אם x שווה 2, לא יכול להיות שווה יהיה 0, כמו שתי הארנו ולפס. כשיצאו לי שני עצים בשתי האחרונות, יש לפחות עץ אחד בשתי הראשונות, זאת תהיה אמצעית. מה שאני רוצה להדגיש, המשפט שעכשיו אני שם, הוא לא אומר שאם X גדל בוודאות, Y גדל. כן, יכול להיות ש-X, בדוגמה שלנו, ש-X שווה 0 ו-Y שווה 0, ויכול להיות ש-X שווה 1 ו-Y שווה 0. עדיין, יצא לי עץ 1 ושני פלים. אז X גדל מ-0 ל-1, ו-Y לא גדל. כן? אולי שווה לנסח את זה מעט אחר, ולהגיד, כאשר X גדל, Y לא קטן. למרות שאם הייתי מתאר משהו כמו הטלות שהיא 3 הטלות פה, 3 הטלות מתוך 5 הטלות, כן? 3 ראשונות X, 3 אחרונות Y, אז גם אפשר תאר לסיטואציה שבה X שווה 1 ו-Y שווה 1, בסוף שבה X שווה 2 ו-Y שווה 0, שני עצים ראשונים, והשאר פיים, כלומר, גם להגיד כאשר X גדל, Y קטן, זה לא נכון פר מקרה, אלא אפשר להגיד יותר את המגמה של הדברים, בסדר? ברור שקשר, עכשיו כל זה קשור, קשר חיובי, כאשר ה-X שלנו גדל, אז אינטואיטיבית אולי זה, אני עושה את המילה הזאת, ואז כאילו הכל קשר, נכון, אינטואיטיבית, זה בסדר, אז גם Y גדל. אני רוצה את זה לכם מוכתר. ברור שהדבר, אינטואיטיבית, אולי גם בלי אינטואיטיבית, אבל אם כבר עכשיו זה שיהיה, תמיד זה סייג חשוב, שככל ש-X גדל,
אני עושה את זה ככה, זה מה לכתוב? תראו, אני אומר ככה. ההסתברות שגם Y גדל גבוהה יותר. או יותר ויותר, אם אתם רוצים. עכשיו, אם הייתי פעם מרחיף את הדוגמה הזאת, ואומר, X סופר מתוך חמש הטלות, שלושה עצים בתוך עצים בשלוש הראשונות, ו-Y סופר עצים בשלוש האחרונות, אז אם X שווה 1, ההסתברות ש-Y תהיה 0 היא כך וכך. אבל אם X שווה 2, ההסתברות ש-Y יהיה 0 היא קיימת, אבל קטנה יותר. ואם X שווה 3, ההסתברות ש-Y שווה 0 היא קטנה יותר, פשוט 0. לא יכול להיות שיצאו לי שלושה עצים בראשונות, ובאחרונות בנץ בכלל, שוב, כמו מקרה שלנו. אז אפשר להגיד משהו כזה. ככל ש-X גדל, אין ודאות ש-Y גדל, שוב, אין אפילו ודאות שהוא יכול שהוא קטן. אבל ההסתברות לכך ש-Y גדל ביחד איתו, היא גבוהה ככל שמגדילים את X. אז יכול להיות שזה קטן, אמרת שלא. לא, שוב, יכול להיות שכן. אם למשל, בדוגמה שלנו עוד פעם, יש לי שלושה עצים בהתחלה זה X, שלושה עצים בסוף זה Y, אני פה חמש אחרות. יכול להיות ש-X יהיה 1 ו-Y 1. ויכול להיות ש-X יהיה 2 ו-Y 0, זה גם מאורע שיכול לקרות. שני עצים ושלוש פעלים. זאת אומרת, זה ש-X הפך מ-1 ל-2, לא בהכרח גם הגדיל את Y או לא הקטין אותו, Y קטן מ-1 ל-0, זה נורא לי מקים. מה זה אומר בהכרח, אני רוצה את המילה הזאת, מה שרשמתי, ככל ש-X גדל, ההסתברות ש-Y גדל היא גבוהה יותר. כן, בין ה... כאשר X שווה 1 לעומת X שווה 2, ההסתברות ש-Y גם גדל היא גבוהה. ואם עכשיו X שווה 3, בהכרח Y גדול יותר, הוספתי עוד עץ להטלות של Y. ומקרים אחרים יותר מורכבים, על זו הדרך, אבל שוב. זה מה שזה אומר אינטואיטיבית. להיכנס פורמלית למה קורה בדיוק, קשר או לא, קשר או כן, זה כבר משהו אחר. המילה שהסטטיסטיקאי לא אוהבים להשתמש בה זה נטייה. כאשר X גדל, יש ל-Y נטייה לעלות. זה, החלפתי את זה באינטואיטיבית, בסדר? אבל אפשר להפסיק את המשפט הזה. לשון אחר, כאשר X גדל, יש ל-Y נטייה לעלות, שהוא לא חייב שזה יקרה, אבל זה מה שקורה בפועל. שוב, סתם, יש איזושהי קורלציה, זה כמה פעמים קורה בחיים, כאילו, זה לא חם את הציב, יש קורלציה, מן הסתם, בין שנות הניסיון בעבודה לשכר הממוצע. בפר מקום עבודה כאילו, ככל שאתה עובד יותר, מן הסתם, אתה נרגיש יותר טובה, זה לא מובטח המציאות. יש אנשים שהם פחות שנים, מרוויחים יותר כסף, יש להם השכלה אחרת, יש להם בונוסים אחרים, מול השתלמות, מה שנקרא, באקדמיה אין את זה, אבל בעבוד אחרות אולי יש, יש להם בצבא שלהם גמ"ח איכשהו השיגו, כל אחד והשטויות שלו. אז יכול להיות שיש קורלציה בין ותק חיובי, בין ותק למשכורת ממוצעת. ככל שהוותק גדל, יש למשכורת, במונח הזה, נטייה לגדול. אבל זה לא הבנקר בהרכב, שאם יש לי יותר שנים בעבודה, אני לוקח יותר מכל מי שיש לו פחות ממנו. זה עדיין לא ככה. בדרך כלל בחיים עצמם אין באמת קורלציה של אחד או של מינוס אחד, שבוודאות, ככל שאני גדל, אז דברים גדלים ולהפך. אבל המונח המתמטי, שוב, הוא להגיד משהו על ההסתברות. מה לא מספיק להבין אינטואיטיבית, כמו שאמרתי, אנחנו לא נכנס לעומק הזה, אני כן רוצה להסביר למה כשמגיעים לאחד, בוודאות יש קשר. כאשר המקדם המטעם שלילי, באופן דומה, נסח לי לשמוע את זה יותר בקצרה שיכנס מפה, אם R קטן מ-0, הקשר בין X לבין Y הוא מה שנקרא שלילי, כאשר אחד מהם קטן, לשני יש נטייה לגדול. שוב, לא בהכרח גדל, אבל משהו דומה. אתה יודע, למשל, מספר אירועים לרביים שאדם חווה, לעומת תוחלת החיים שלו. כל שאדם חווה פחות כאלה, הוא כנראה יחיה יותר. כל שאדם ישן פחות סיגריות, כנראה יחיה יותר. מה קורה כש-R הוא 0? שוב, R זה שבר שבמונה שלו יש את הקוואריאנס הזאת. אז כאשר R
הוא אפס, הקובריאנס היא אפס, ואז אמרנו, משתנים כאלה, אי אפשר להגיד שהם בלתי תלויים. ראינו שזה לא ככה, שיש תלות כזאת. אבל אי אפשר רק להצביע על מהי התלות, לא לכאן ולא לכאן, אז, נכון לכם זורית, משתנים כאלו נקראים בלתי מתואמים. וכאשר R שווה 0, פירוש הדבר שהשונות המשותפת היא 0, שהוא כי במונה שלו, ואפשר לומר שאין מתאם, במצב כזה, X ו-Y נקראים בלתי מתואמים. שוב, אפשר לדבר על המושג של בלתי תלויים, שכמו שהבנו מקרה חזק יותר. אם אני בלתי תלוי, אז בהכרח אני לא מתואם. אבל אם אני לא מתואם, כלומר, השונות המשותפת היא אפס, דוגמה שלנו לפני ההפסקה, הראתה שבהחלט יכול להיות שמשתנים תלויים. פשוט קשה לטפל בה, להבין מה הקשר, לפחות ברמה המתמטית. אני שנייה רוצה, מערך לי, איך קוראים לזה באנגלית? לבלתי מתואמים? אני שנייה אמר לכם. כאילו, בטח מ-uncorrelated, אבל בטח זה מצוין, זה משהו אחר. טוב, לא יודע עכשיו. בלתי תלויים זה independent, אבל בלתי מתואמים, נראה לי, uncorrelated. אז לשאלה, עכשיו אפשר לעלות בדיעבד, אז מה נותן את השונות המשותפת? את זה בעצם. הרי המכנה תמיד חיובי. מי שקובע את הסימן נותן את הטון ב-R, זו השונות המשותפת. אפשר להגיד, במקום מה שאמרתי על מקדם המתאם, להגיד את זה על השונות המשותפת. כאשר השונות המשותפת חיובית, ככה וככה, וכן הלאה. אז למה יש את החלוקה הזאת פה, לא יודע, נרמול הזה אם אתם רוצים? זה טוב לאחד התכונות שאמרתי בעצם, ועכשיו אני ארשום אותה מפורשות. זה בעצם הופך את מקדם המתאם לכזה שתמיד נמצא בין אחת למינוס אחת. זה אם אתם רוצים התכונה הראשונה. מקדם המתאם תמיד נמצא בין אחת למינוס אחת. החלוקה בשונויות עושה את זה ונותנת לנו סוג של מלואה לכם סטנדרטיזציה, כן, שעכשיו אם מישהו חושב מקדם מתאם שונות משותפת יצא לו 10 ולשני יצא 30, כלומר תלוי במה מה המשתנים, כן? אם המשתנים דברים על מיליונים או על משהו בודד, יש את זה בין 30 לבין 10, הכל תלוי בהקשר. אז החלוקה בשונויות גורמת לכך שתהיה אחידות, כי אני יודע שחצי זה חיובי וזה יותר חלש משני שליש וכן הלאה. אולי בהמשך תזכירו לזה, לא כזה חשוב, אני אתן שמות לקשרים בהתאם ל-R. כש-R נמצא בין 0 ל-4 עשיריות, הוא חלש, 4 עשיריות, 7 עשיריות הוא בינוני, שטויות כאלה. את זה אפשר לראות, למרות שעוד אני נעשה את זה, נעשה להם משהו, תכונות קצת אחרות. פשוט לרשום את הנוסחה של קובריאנס מצד אחד, את הנוסחה של שונויות מצד שני, ולהזכיר למה המכנה תמיד גדול שווה מהמונה, אבל עוד חזור למועד. תכונה שנייה שאני רוצה לרשום אותה שוב, אני רוצה להוכיח. R בערך מוחלט שווה ל-1, אם ורק אם בין X ל-Y יש קשר ליניארי. ביתר פירוט, R שווה 1, אם ורק אם קיימים איזשהו A גדול מ-0 ו-B. אני רוצה שנבין שרק ה-A גדול מ-0, ה-B לא אכפת לי, אבל ה-A גדול מ-0, כך ש-Y זה A כפול X ועוד B. במצב כזה, Y הוא פונקציה ליניארית כאן ישר של X, בוודאות כאשר X גדל, בוודאות, לא נטייה, בוודאות, כאשר X גדל, גם Y גדל. אם X שווה 1, Y זה A ועוד B, אם זה 2, Y זה 2 ועוד B, וכן הלאה. ו-R שווה מינוס 1,
ברור שדבר ש-Y כביטוי ליניארי של X הוא משהו עם שיפוע שלילי. כאשר X עולה, בהכרח Y יורד. כמובן שאפשר לבודד הפוך, אפשר לחלק ב-A, להעביר בי אגף, ואז X תלוי גם ב-Y, הרי מקדם המתאם, ולכן גם שונות המשותף, ולכן גם מקדם המתאם הם סימטריים, הולך לשאול את זה כחלק מתכונה נוספת, וביתר פירוט, R שווה מינוס אחת, אם ורק אם, קיימים, שוב, בי לא אכפת לי מה הוא, עוד הוא מספר שיהיה אפילו אפס מצידי, ו-A קטן מ-0, כך ש-Y הוא A כפול X, פלאס B, ואז בוודאות, כאשר X גדל, Y קטן. פה אני לא רוצה להוכיח את רוב ככל התכונות, אז אני ארשום אותן ואז נרשום אוכל בחכת 1-2, שוב 2 חשובה לי. להסביר, אה כן, זה ככה, זה כמו שאמרנו, ממש יש ביניהם קשר, איתם הוא מוחלט, X גדל, Y גדל בוודאות ביחד. אולי עוד איזה משהו נוסף ממה שנרשום. אז אני כבר אמרתי, אפשר להוסיף שמקדם המתאם של X ו-Y בוודאי שווה למקדם המתאם של Y ו-X, שוב, מכיוון ש... אפשר להחליף X ו-Y במעניין המכנה, ולקבל בעצם את אותו הדבר. אמרנו כבר, ככל שמקדם המתאם מתקרב לאחת, בין אם זה אחת ממש, בין אם זה מינוס אחד, הקשר נהיה חזק יותר, שוב, הנטייה של Y לעלות כאשר X עולה או להפך, היא גדולה יותר, ההסתברות ש-Y יגדל כש-X גדל היא גבוהה יותר, אבל אנחנו נשארים את זה ככה קצת במילים באוויר, אז לא נשמע את זה פורשות כתכונה. מה עוד אפשר להגיד? זה כבר אמרנו פורשות, אבל שיהיה מסודר. השונות המשותפת היא אפס, אם ורק אם מקדם המתאם הוא אפס. אז די ברור שהוא, כי היא המונה שלו, הוא שבר והיא המונה. אז מן הסתם, אמרנו זה כבר פה. ואם כבר הגענו לכאן, אפשר לומר משהו דומה על מה שתיארנו. לגבי שונות משותפת, מה קורה כשאני יודע מה הוא מקדם המתאם בין X ל-Y ורוצה להסיק ממנו על מה שווה מקדם המתאם של משהו אחר, נגיד R של A כפול X ועוד B, C כפול Y ועוד D. אז מן הסתם התוספת של הקבועים כמו שראינו בקוואריאנס לא משנה יותר מדי. הקובריאנס, שוב, אולי במתכת 5 לספורט, תהיה מוכפלת ב-A וב-C, כמו אחת התכונות שהוכחנו לפני ההפסקה, אבל גם צריך לחלק ב-A ו-C, כי יש שם את הזה, אז בפועל מה שקורה זה ככה. זה פשוט מקדם המתאם של X ו-Y, עם A ו-C, יש להם אותו סימן, אפשר לשאול ככה, A כפול C גדול מ-0, וזה מינוס של מקדם המתאם, אם המכפלה שלהם קטנה מ-0, בואו נשים לב, let's pay attention, A ו-C גדול מ-0, פירושו של A ו-C יש אותו סימן. ו-A כפול C קטן מ-0, פירושו ש... יש להם סימנים שונים, אחד פלוס והשני מינוס. ואז זה מאוד הגיוני, כן? אם אני יודע שיש לי מתאם בין X לבין Y ואת שניהם הכפלתי את זה ב-2, זה ב-3 עדיין ש-X יגדל, Y יגדל ולהפך, אם הכפלתי את X ב-2 ואת Y ב-3 עכשיו, כבר ש-X גדל, Y עצמו גדל אבל המינוס שלו מן הסתם יקטן וכמובן זה ההסבר האינטואיטיבי, אני אשמח מה ששארנו שם בואו נוכיח את זה, אז אני רוצה להוכיח את 2 ואת 5 4 ו-3 די אובייס אחד, גם לא מובן מאליו, אבל אמרנו, החלוקה הזאת במכפלת סטיות התקן, השורשים של השונויות, איכשהו המכנה הזה תמיד גדול שווה למונה שהוא השונות המשותפת, זה סוגר לנו פינה, אבל את אחד אני לא... הוכחה של אחד אני לא מוותר. בואו נרשום 2-5 ואז נראה. מה, אתה רוצה לעשות גם דוגמאות קצת יותר טכניות, פחות אחת בזה. מה נעשה קודם, 2 או 5? 2. 2, אוקיי. אז הוכחה אבל רגע אני מתלבט, לא, אני מתלבט אם צריך את 5 בשביל 2, התשובה היא לא, בוא נעשה את זה נוכיח את 2 ואת 5
אוקיי, אז שתיים. שני הדברים דומים, אבל בואו נראה אם אני מצליח לעשות אחד מהם. אחד שווה למקדם המטען של פירסון, אם ורק אם אחד, תראות, חייקורים, לשונות, לבריאות החייקורים, x ו-y חלקי שורש של x כפול שורש של y, זה נכון אם ורק אם, אפשר לשאול, אולי איזה המשך, מה קורה אם השונות היא 0, כלומר, בשבילנו קבוע, אבל לא עכשיו, אם ורק אם שורש של v כפול שורש של v שווה לשונות המשותפת, פה שוב, שימו לב, אני רוצה לשמור על ה-אם ורק אם, ואולי נתחרט ונעשה את שני הכיוונים בנפרד. אני רוצה בעצם מפה להגיע אל הסיטואציה שלנו. בואו נעשה ככה, בסדר? אם באמת y שווה a כפול x ועוד b, אז אנחנו יכולים לרשום שהשונות המשותפת זה השונות של x עם ax ועוד b, ואנחנו דיברנו מה קורה כש... יש לי ככה צירוף ליניארי ax ועוד b בתוך השונות המשותפת, יש לנו כאן a שיוצא החוצה, וה-b הזה קצת מיותר. מה אמרנו על הקוב שלנו, עם הסיוע ה-x עם עצמו, זה השונות שלו. מצד שני, במקרה שבו y שווה ax ועוד b, השורש של vx כפול השורש של vy שווה לשורש של vx כפול השורש של v של ax ועוד b, למה שווה השונות של ax ועוד b, לפי תכונה שראינו בעבר של שונות, אנחנו יודעים שה a הזה יכול לצאת החוצה בריבוע, מה זה שורש של a בריבוע? יש לנו כאן ערך מוחלט של a כפול שורש כפול שורש, זה השונות. אז אם כן, כאשר y שווה ax ועוד b, אנחנו יכולים לרשום שמקדם המטען שלנו בתור השונות המשותפת חלקי מכפלת סטיות התקן, או שורשי השונויות אם בא לכם, זה AVX חלקי ערך מוחלט של VX, שזה מן הסתם A חלקי ערך מוחלט של A, באמת אם A חיובי זה 1, ואם A שלילי זה מינוס 1, לכן אם A גדול שווה מ-0, מקבלים הבנות לחיים טובים, ש-R שווה 1, ואם A קטן מ-0, מקבלים ש-R שווה מינוס 1, זה כיוון 1, כן? כשאני יודע שהמקדם שווה ל... שצריך ש-Y הוא AX ועוד B, אז אני יכול באמת להסיק שהמקדם הוא 1 ומינוס 1, הכיוון השני אולי יותר מעניין, כבר כשאני חושב על זה נכוחה, מה שאני אקרא, טיפה יותר טריקי, כלומר, איך מתוך הסיפור הזה, מתוך הסיפור הזה, שהשונות המשותפת שווה למכפלת סטיות התקן, אם בא לכם שורשי השונויות, אני יכול
להבין שוואי הוא בהכרח משהו כפול X ועוד משהו, וזה גם מתקשר גם למה שאמרתי של ותר עליו, של להסביר למה אגף ימין תמיד קטן שווה מאגף שמאל, ואיך מגיעים לכך שהוא שווה. שוב, זה לא בשמיים, אם רושמים מפורשות את הנוסחה של שונות מצד אחד, ואת הנוסחה של שונות, של כל שונות פה מצד אחד, ושל שונות משותפת מצד שני, אבל אני חושב שזה יגזול מאיתנו זמן שאני לא רוצה שזה יגזול. אז אפשר, כמו שאולי נשאול בקצרה, אבל לא נעשה את זה עד הסוף. מה בפועל אני רוצה בכיוון הראשון? אז בשביל הכיוון השני, פעם של תכונה אחת, צריך להתחיל מכך שהשורש של Vx כפול השורש של Vy גדול שווה מהשונות המשותפת. ושוב, אני אומר, זה לא מזו שמיים, זה גם לא כזה מובן מאליו, כלומר לרשום פה שורש של, תכלס מכפלת שורשים זה שורש של מכפלה, נכון? אז או הנוסחה לחישוב, או הנוסחה הקלאסית שראינו מעבר, לא נראה לי שזה משנה בפועל אם רוצים לעבוד, זה כאילו התוחלת של x בריבוע, פחות התוחלת של x בריבוע, כל זה כפול, רגע, התוחלת של y בריבוע, פחות התוחלת של y בריבוע. תעשה לי פה סוגר, רגע. צריך להראות למה זה גדול שווה מהתוחלת של xy פחות התוחלת של x כפול התוחלת של y, העלאה בריבוע, פתיחת סוגריים, העברת אגפים, שימוש בתכונות התוחלת, כמו הוכחות שעשינו היום בחלק הראשון, את הפעם שלנו כבר, מובילים אותנו למה שצריך, ואז באמצעות זה אפשר להגיד, טוב, אז מתי בוודאות יש שוויון? אחרי שמעבירים אגפים, רואים בדיוק מה אמור לקרות כדי שיש שוויון כאן, אנחנו מבינים שזה, בדיעבד מבינים שזה y באמת תלוי ליניארית ב-x, y שווה ax ועוד b, אבל שוב, זה פעם מורכב, אז אני בדיעבד אבטר על הכיוון הזה. אני כן רוצה לעשות את 5. בסדר, כלומר, מה קורה כשאנחנו מסתכלים על מקדם המטעם של AX ועוד B ו-CY ועוד D? זה כאילו הוכחה של 5. אז מקדם המטעם של AX פלס B, CY פלס D, זה הקובריאנס שלהם. חלקי שורש של מכפלת השונויות. ופה אני יכול להשתמש בתכונות של שונות, של היינו לפני כמה הרצאות, ושונות משותפת, שראינו בחלקה הראשון של ההרצאה הנוכחית. בשונות משותפת, יוצא החוצה A וה-C, ונשארים עם הקובריאנס של x ו-y, בשונות, מה שכבר יצא לי היום, או ברגעים אלה, יוצא לי ה-a בריבוע וה-c בריבוע. כש-a ו-c יוצאים החוצה, הם יוצאים עם ערך מוחלט, יש כאן a-c, השונות של x ו-y, חלקי ערך מוחלט של AC כפול שורש של השונות של X ושורש של השונות של Y, שזה בעצם AC חלקי AC בערך מוחלט כפול R. אני שנייה לפטוש.
מה זה AC חלקי ערך מוחלט של AC? אז תלוי האם AC חיובי או שלילי. אכן AC חלקי ערכו המוחלט שווה אחת כאשר הוא חיובי, ואז אנחנו מקבלים את R, כמו שטענה תכונה 5, ו-AC חלקי ערכו המוחלט שווה מינוס 1 כאשר הוא שלילי, ואז שוב מקבלים מינוס R, ושוב זה מה שאמרה, תכונה 5 שעושים לו פיח. יד בלוח הימני למעלה, שורש השני אמור להיות C בריבוע כפול PY? כן, נגיע לשם, נתקן פשוט, פחות ממני כרגע. שאלות על מה שאמרנו פה? עובדים לנו חושב שלושת רבעי שעה ברוטו, בואו שוב נעשה בו כמה וכמה דוגמאות, ורק קשורות ישירות למה שעשינו כאן. זה מה שמיכל שלך לי, אם איכשהו מסיים את כל הדוגמאות, רק אולי נתחיל את הנושא הזה של האינדיקטורים, אבל בכלל אפשר לדחות אותו. להרצאה הבאה, יש פה סתם איזושהי דוגמה. עוד כמה זה שוב במיוחד. טוב, נשמע את הבנות. טוב, יאללה, בסדר. נעשה דוגמה הזו, נתקדם לאט לאט. סיימנו כאן, אני מוחק פה. תודה, בריאות לכם טובים. לא רק קשורה ישירות לפירסון, בסדר, כמה דוגמאות סתם. בקערה יש, איך המחשב איתי, יש משהו מאוד מוזרים. K תפוחים, N בננות ו-N אגסים. אוקיי. בקערה יש K תפוחים, N בננות, N אגסים. כולם גדולים שווים מ-10, זו קערה מאוד מרשימה סך הכל. כן, דגרים שותפים אולי אין לכם כזה, אבל בבית שלכם, אז יש איזה מין קלים פירות, בסדר? בדרך כלל יש שם בננה אחת במצב סביר, בוא נגיד ככה, משל לא אחים. אני מסמן ב-X מספר האגסים שהוצאו. הוא משתנה מקרי אחד. רגע, רגע. מוציאים 10 פירות. בלי החזרה. כלומר, זה לא אחד מחזירים, אבל מוציאים 10, בוודאי. מסמן ב-X מספר הפירות, את האגסים שיצאו. ב-Y את מספר הבננות שרוצנו, כן? ו-Z את התפוחים מתוך ה-10. מתוך ה-10 שרוצנו. חשבו את השונות של X ועוד Y ועוד Z. חשבו את ההסתברות ש-X שווה 5 ו-Y שווה 2, ועבור N ו-K ו-M, במקרה שכולם שווים 10, חשבו את מקדם המתאם של פירסון, ואני רוצה רק להעיד, כמו נסיקה של מיכל סימנס, זה מעט שונה, שנכיר גם, במקום R אפשר לסמן באות היוונית המקבילה, נקראת רו, נראה כמו P שקצת נמס בשמש, זה משהו כזה.
R של XY זה רו של XY. אתה רואה את הסימון הזה שזה דומה לפי כזה אלכסונית? אז תדעו שהכוונה ל-R שלנו. מה שראיתי כתרגיל, כן, לא, אני חושב שאלה חשבו בזה. אמרתי שם את הפנאי הזה, לא בא לרוץ בחומר. יש לנו פנאי לעבור על דוגמאות. בין היתר יש פה מקדם איתה, אבל שם דברים לא קשורים. אוקיי, אז מה השונות של X ועוד Y ועוד Z? למה? אתם אומרים? עכשיו, איזשהו דמיין טבלה, אצלך ממדית, נכון? של X, Y ו-Z, אפשר לעשות טבלה של X ו-Y, ואז אחרי שהיא משתנה X ועוד Y, נוסיף לו את Z, אבל בפשטות, לפי נתוני השאלה, אני מוציא 10 פירות, ימה שווה תמיד, X ועוד Y ועוד Z? 10. 10, נכון? הרי, סהק, אגסים בננות ותפוחים שהוצאתי, X פלוס Y פלוס Z, זה 10, זה מה שרשום בנתונים. כלומר, ומה שווה השונות? שונות של 10, שונות של מספר קבוע, כמו שראינו בדיוננו על שונות האישה בעבר, תמיד 0. מכיוון ש-X ועוד Y ועוד Z שווה 10, נקבל שהשונות של X ועוד Y ועוד Z, שונות של 10, ושוב, שונות של מספר קבוע זה 0. מה שווה X ועוד Y ועוד Z זה לא משתנה. זה פשוט 10. אז כבר מתחכם, אבל זוכר את זה לכאן. דבר שני, בואו נחשב את ההסתברות ש-X שווה 5 ו-Y שווה 2, אז כאשר X שווה 5 ו-Y שווה 2, בהכרח Z שווה 3, נכון? מוציאים 10 בסך הכל. ודברים קצת דומים למה שעשינו, מזכיר גם התפלגות היפרגיאומטרית, כי לא בדיוק. כל אחד בנפרד זה היפרגיאומטרית מן הסתם, אבל כבר נדבר על זה. כדי לחשב את ההסתברות ש-X יהיה שווה 5 ו-Y שווה 2, אני צריך לחשב את מספר האפשרויות בהן ניתן להוציא שתי בננות, חמישה אגסים ושלושה תפוחים, ולחלק את זה במספר כל האפשרויות להוציא 10 פירות. כן? אז ההסתברות, מספר האפשרויות, מספר האופנים, מספר האופנים בהם ניתן להוציא 10 פירות ללא הגבלה, למה הוא שווה? אז אני צריך להוציא X, כאילו 10 פירות סך הכל. מתוך כמה פירות יש לי? K ועוד M ועוד N. אז אולי נחשוב את זה בסימן שאלה, שרשום את זה ישר, שיהיה ככה. מוציאים עשר פירות מתוך K ועוד M ועוד N. הבחירה של עשרת הפירות האלו שיצאו היא בחירה בלי חזרה, זה רשום, אנחנו לא מחזירים את הפירות, זו בחירה בלי חשיבות לסדר. מה אכפת לי יצא לי אגס ואז תפוח, תפוח ואז אגס. שורה התחלה יש לי אגס ותפוח. אם היינו אומרים משהו כמו הפרי הראשון שיוצא הולך לילד א' והפרי השני לילד ב', זה לא משנה מי יצא קודם. אבל פה שאני מוציא 10 בסך הכל, ומה שחשוב לי זה כמה יצאו מכל סוג, לא אכפת לי אם קודם יצאו שני אגסים ואז שלושה תפוחים הולך, והעיקר שיש לי שני אגסים ושלושה תפוחים. אז בחירת הפירות הזאת זו בחירה בלי חזרה ובלי חשיבות לסדר, ולכן
הגודל של מרחב המדגם זה מתוך K ועוד M ועוד N, לבחור 10, כמו שוב, דיברנו עוד בשבוע הראשון, מי שמשל את דעה 2, זה לא מתחיל לדבר על הסיפור הזה באופן עמוק של הקומבינטוריקה, בחירה בלי חזרה וחשיבו לסדר, אני מסמן ככה, עכשיו שם פה רשות שזה הצלח חלקי, אבל הוא לא דרכוק לנו. אם אני רוצה לבחור ספציפית, ספציפית, שניים מתוך הבננות והחמישה מתוך האגסים ושלושה מתוך התפוחים, אז זה לעשות שתיים מתוך K הבננות, M הבננות סליחה, וחמש מתוך N האגסים ועל זו הדרך. אז מספר האופנים, לבחירת שתי בננות, חמישה אגסים ושלושה תפוחים, היא שתיים מתוך M כפול, אגסים זה N, אז חמש מתוך N כפול, תפוחים זה K, אז שלוש מתוך K. שוב, כל בחירה כזו בנפרד, כמו שתיארנו פה, היא בחירה בלי חזרה או בלי חשיבות, בסדר? אני מכפיל ביניהם, כמו שוב, הסברנו עוד בהרצאה הראשונה, כיוון שמדובר בסוף כל שלבים שונים, כי אני בסחת רוצה להוציא 10 פירות, הוצאתי שתי בננות, סיימתי. שאת הפוכים הדגסים להוציא. ההוצאה של כל אחד, אז רק חתכה מהתהליך, רק חלק, רק שלב, אז שוב, כמו שדיברנו אז בהרצאה הראשונה בזום, רק לפרצה, אנחנו מכפילים בין הפרמטרים שפה קיבלנו. ההסתברות, גישתה הקלאסית אומרת, ככה מספר האפשרויות שלך, חלק מספר האפשרויות הכולל, וזו ההסתברות שהדברים התרחשו, היא לכך, ההסתברות ש-X יהיה 5 ו-Y יהיה 2, שווה לדבר הזה. חלקי הדבר הזה. שאלות על מה שעשינו עד לכאן? כן. למה שזה x פלוס y פלוס z של 10? זה מה שאנחנו עושים, אנחנו מוציאים 10 פירות. שאלות? שאלות חלק מעניין. אני רוצה לקדם המטען. קדם המטען, אנחנו יודעים שהוא ה-covariance, חלקי השוויות. ושוב, כרגע אני מניח ש-k, m ו-n זה 10. אז כעת, כשאני יודע שמדובר בעשר, אני יכול, אם אני ממש מתעקש, לרשום איך נראית ההתפלגות של X, כי X יכול להיות בין 0 ל-10, ואני יכול לרשום איך נראית התפלגות של y, כי גם y יכול להיות בין 0 ל-10, ואם הגעתי עד לכאן, אני יכול לרשום גם את התפלגות המשותפת של x ו-y. מצד שני, זה גורש ממני קצת הרבה קוביות, נכון? כי ל-x יש 11 ערכים אפשריים, מ-0 ועד 10, כנ"ל גם ל-y, אוקיי, נגיד ככה. לכאורה בשביל שונות משותפת, אני צריך את התפלגות המשותפת. ושראינו מקודם, שה-W שהיה מקודם, בסך הכל תופלת של XY, אני חייב את הטבלה המשותפת. שוב, אם אני איכשהו יודע שהמשתנים בלתי תלויים, אני יודע שהתופלת של XY, תופלת של X כפול של Y, אז אפשר להשתמש בזה, השנות היא 0, אבל ברור שזה לא קורה פה. ברור שאם X גדול, Y נהיה יותר קטן ולהפך. אבל ביחד יצפו להיות 10. אז יש כאן בעיה. לכאורה היא פתירה עם הרבה עבודה. אבל מן הסתם, אין לנו זמן, אין לנו פנאי,
לא עכשיו, לא מבחן, לא בבית, לא בכל מקום באתר, לרשום טבלה של 11 על 11. אני שנייה לרשום את זה. ואז נראה איך אפשר אולי לנסות לפתור את הבעיה. אז בכאורה, בשביל להשתמש בנוסחה של E ב-X, Y פחות E של X כפול E של Y, אנחנו צריכים, זה לא כל שלב ברור, אנחנו זקוקים ל-E של X, Y, ובשבילה, כמו שהוא, חשבנו את ה-W הזה שהוא ה-X כפול Y בחלק הראשון של השיעור, אנחנו צריכים לכאורה טבלה של התפלגות משותפת. אנחנו לכאורה זקוקים אפשרי. עכשיו פסיק נקודה. אפשרי, אך די ארוך, כשדי זה נשון למעטה, יש לי לכל XY 11 אופס, בין סתם דברים סימטריים, זה לא שכל ההסתברות היא חישוב ארוך בפני עצמו, אבל זה בוודאי מה שאנחנו לא רוצים לעשות. אך די ארוך, כי ל-X ו-Y יש 11 ערכים אפשריים, כל אחד. גם ניסיון להשתמש בנוסחה המקורית, שזה E של X פחות E של X ו-E של Y פחות E של Y, ולהכפיל אותם, ידרוש ממני לרשום את הטבלה של X בנפרד, של Y בנפרד, אולי פחות עבודה, אבל עדיין הרבה עבודה. ואם כבר אני מוותר על טבלה, בואו ננסה לוותר על הטבלה בכלל. אני רוצה, לא יודע, לא אומר זה יעבוד תמיד, בכל מצב, בכל העת, אבל פה ספציפית, תחת לפני השאלה, הדברים מסתדרים. כן, שים לב, כן, לסמך אחת, לסמך תכונת, לסמך התכונה, היי, ידיעה צריכה לבוא בהתחלה, לסמך התכונה שהשונות של הסכום שווה לסכום השונויות, ועוד פעמיים השונות המשותפת, אפשר להסיק, הנה עוד פעם, נכון? אני מושג מזה. אפשר להסיק שהשונות המשותפת שווה לזוועתון היפה הבא. השונות של X ועוד Y, פחות השונות של X, פחות השונות, הפוך, הבאתי אגף לא נכון? לא, אני בסדר. חלקי שתיים. מסכימים? נראה לי אגבית, אני חושב שזה נכון. לכאורה הנוסחה הזאת בכלל לא טובה. יש בה את השונות של X ועוד Y, משהו שאני לא יודע בפועל להתמודד איתו. אמרנו שוב, אם הם בלתי תלויים, אז יוצא בכל מקרה איפה, שלא צריך את זה גם ככה. עכשיו נופתק. אבל במקרה הספציפי שלנו, הדברים דווקא מסתדרים. שנייה, הרשום גם, תשמע, זה חשוב לי. זה לא עכשיו נוסחה שתעבוד מקר ברכב. להפך, זה נוסחה רעה. בכללי, אם יש טבלה משותפת וזה, או אם אין, שווה טיפה להתאמץ בשבילה, כמובן הכל באופן יחסי, כדי לחשב שווה משותפת, אבל כאן, כן, ככלל, הנוסחה דורשת חישוב של השונות של X ועוד Y, שיכול להעיק, בוא נגיד ככה. כמובן שגם הנוסחה הזאת, אם אני מרשה לעצמי כן להשתמש בטבלאות, אפילו לא טבלה משותפת, היא אפשרית. אני ארשום טבלה של X, טבלה של Y, טבלה של X ועוד Y, גם אפשרי. פה הערכים של X ועוד Y גם יכולים לנוע מ-0 עד 10, ואז יש לך חשב שונויות. אפשרי, כן, אולי אפילו שוב, עדיף על הנוסחה למה, שדורשת בהכרח טבלה משותפת, שהוא לא רוצה XY,
ראינו מקודם ב-W, XY כל אחד בודדת לא יכולה להשפיע לי על XY, אפילו שניהן בודדות, שתיהן בודדות לא מספיקות לי, כוחן הוא באחדותן, כן? אני צריך שהטבלה תהיה משותפת כדי לחשב את E של XY, כמו זה, למשל החיים עצמם, כן, שכל ביחד אנחנו וכו', והנוסחה הזאת דורשת שלושה משתנים אומנם, אבל נפרדים, לעשות טבלה ל-X, לחשב שונות, טבלה ל-Y כנל, טבלה ל-X ועוד Y. אז בכלל אני אומר, כדאי להכיר אותה, זה לא אומר שהיא מיידית. אצלנו, במקרה שלנו, במקרה שלנו, זכרו מה היו נתוני השאלה, כרגע ה-K, ה-M וה-N, שמתוכם בוחרים את הפירות שלנו, כולם שווים 10. כלומר, ההתפלגות של X, של Y ושל Z, היא אותה התפלגות. להוציא תפוחים מתוך 10, מדסים מתוך 10, בננות מתוך 10. אותו דבר. יותר מזה אני יודע. במקרה שלנו, X ועוד Y זה 10 פחות Z, ולכן השונות של X ועוד Y שווה לשונות של מינוס Z ועוד 10, לפי תכונות השונות שגם תכונות השונות, הכל חולה במקום הנכון, במקום הנכון קובוץ, אנחנו מוציאים את המינוס 1 הזה בריבוע, וה-10 מסכן מתפייד, וזו השונות של Z. אבל אני אומר, יותר מזה, X, Y ו-Z הם משתנים קצת עם אותה התפלגות, כמו ה-X, Y עם האצבע הראשונות האחרונות. כיוון שעכשיו K, N ו-M שווים 10, ההסתברות ש-X יהיה שווה ככה, כמו ההסתברות ש-Y יהיה שווה ככה, וגם Z ולהפך. כיוון ש-X, Y ו-Z... למה? מה זה? למה? למה ההתפלגות שלהם? בוא נשום את זה. מכיוון ש... המשתנים המקריים X, Y ו-Z מתארים את אותה הסיטואציה, ושוב, מחקנו את זה כבר על לוח קצר המלאכה מרובה, אמרנו שבשביל החישוב מקדם המתאם, אנחנו מניחים שגם מספר האגסים, גם מספר התפוחים וגם מספר הבננות בקערה שווה. וככה בדוגמה 10, אפשר גם משהו אחר. גם X, גם Y, גם Z מתארים אותה סיטואציה. כמה פירות הוצאתי? כמה פירות הוצאנו? מתוך 10. מה זה שם יש לשם שלהם? זה בננה, תפוח או אגס. ההסתברות ש-X יהיה שווה 0, שווה להסתברות ש-Y יהיה שווה 0, שווה להסתברות ש-Z יהיה שווה 0. ההסתברות ש-X יהיה שווה 1, שווה להסתברות ש-Y יהיה שווה 1, שווה להסתברות ש-Z שווה 1, וכן הלאה. שוב, אני לוקח את הנוסחה של ההסתברות שראינו פה, אבל עזבו את ה-5 ואת ה-2, ועזבו את ה-N ואת ה-N ואת ה-K. תחליפו אותם ב-10. יש לי פה 10, 10, 10, כאן למטה 30. לא משנה מה המספרים שאני אציב ב-X, Y ו-Z, אני אקבל אותו דבר. משהו מעל ה-X, משהו מעל ה-Y, משהו מעל ה-Z. כלומר, לא רק מבחינת ההבנה של תכלס אותה סיטואציה, אלא גם אם טיפה נעזר בהסתברות ש... ההסתברות ש-X שווה ככה, Y שווה ככה, זה ככה, היא אותה הסתברות. ושוב, אני חושב שכדאי להבין את זה מתוך מה שאמרנו פה, שזה בעצם אותו דבר. כן? המשתנים שמקודם דיברנו עליהם, ושוב, מלווים אותם כבר יותר משבוע, על שני עצים באחרונות, שני עצים בראשונות, הם גם בפועל אותו משתנה. כמה עצים שניים בתוך שלוש, כן, או משהו בסגנון. ולכן גם פה עושה דבר, יש להם אותה סיטואציה, אז יש להם את אותה התפלגות, גם בלי לרשום מפורשות הטבלאות שלהם, אפילו לרשום מפורשות את הנוסחה לראות שמסתדר עם ההסתברות שחשבנו, את אותה ההתפלגות ובפרט את אותה השונות, לכן, השונות שלנו, שונות שלנו, covariance של x ו-y, זה שוב, השונות של x ועוד y, פחות השונות של x, פחות השונות של y, חלקי 2, זה השונות של z, פחות השונות של x, פחות השונות של y חלקי 2,
אבל כולם, נכון לקרוא למו X או Y או Z, שונות אותה שונות, כי ההתפלגות היא אותה ההתפלגות. אז אני נשאר פה עם מינוס VX חלקי 2, ולכן מקדם המטעם שלנו, בלי לחשב ולו טבלה מסריחה אחת, בתור השונות חלקי מכפלת השורשים של השונויות, זה מינוס VX חלקי 2, חלקי, שוב, X, Y, חלקי שונות, אותה שונות, שורש VX כפול שורש VX, VX במונה מצטמצם עם פעמיים שורש, זה שוב פעם VX במכנס, קראו ש-VX זה משהו תמיד יש שלילי, אין לי פה את הררם של ערך מוחלט, בפועל מה נשאר? נשאר מינוס חצי. שוב, המטעם הוא שלילי וזה הגיוני. ככל ש-X גדל, Y לא חייב לקטון, אבל יש לו נטייה, אפשר לזה. הסתברות שהוא קטן, היא גדלה והולכת. אם X שווה 2, Y לא יכול להיות כבר 9, שייך אז צריכים להיות מקסימום 10, וכל זה. אם X שווה 4, Y לא יכול להיות 9, ולא 8, וגם לא 7. ככל ש-X גדל, אינטואיטיבית, נטייה, יש ל-Y לקטון. זה היה מאוד הגיוני גם קודם, ספציפית מה המספר עצמו, אני חושב את החישובים. אז אני אומר, זו נקודה שדוגמה בהקשר הזה היא טובה, שווה להכיר בעובדה. שווה לדעת שאני יכול להשתמש בתכונה הזאת של שונות משותפת כדי לחשב את השונות. לא תמיד זה עדיף, כן? בדוגמה שמקודם, שהיה לנו טבלת התפלגות משותפת, בוודאי שנוח יותר לחשב את התוחלות מאשר לעשות תוחלת שונות של X עוד Y ושונות של X, שונות של Y, ככה לחסר. דוגמה שלנו, ודאי שהיה עדיף לעשות את זה. זה לא מה שעשינו כאן, חברים. כן. מה שעשית עם ה-V זה רק אם המשתנים זה כתבו, כאילו שאתה משנה, זה? לא, זה עובד תמיד. X עוד Y שווה אצלנו ל-10 פחות Z, זה נתון בשאלה. היכולת לוותר על מספר קבוע ולהוציא מקדם החוצה בריבוע, זה תכונה של שונות, שראינו הוצאה 3 או משהו כזה. גם היום הוצאנו A בריבוע, C בריבוע, זה פחות קודמות. שאלות נוספות? השאלה, השאלה, איץ וואי וזה כאילו, אני לא רוצה להגיד התפלגות שווה, אין בעיה, יש לי 10, יש לי כאילו אותו מספר פרות בכולם. אבל בואו אני בוחר 5, בואו אני בוחר 4, בואו אני בוחר 1. לא, מה זה התפלגות? מסתכל על כל אחד בנפרד, נכון? אני פשוט לא אתפלגות של כל חמי נפרד. ההסתברות שתוציא בדיוק תפוח אחד, שווה להסתברות שתוציא בדיוק בננה אחת, שווה להסתברות שבדיוק תוציא אגס אחד. הנוסחה של ההסתברות שמקודם הייתה רשומה שם, אתה מציב בה, כן, כאילו הסיטואציה היא כזאת, ההסתברות, איפה נדחוף את זה? בוא נדחוף את זה פה שנייה. מה זה? לא, כמו שהדגשנו, בשביל מקדם המטעם, נוסף הנתון ש-N, N ו-K, כלומר מספר הפירות שווה 10. מה ההסתברות, סתם אני אומר, ש-X שווה K? שיצאו K מתוך העשרה. אז לקחת מתוך העשרה K, מתוך ה-30 ו-10, כן? מתוך כל ההוצאות כאילו. אינטואיטיבי, כן. ומה אכפת לי אם זה Y רשום פה או Z רשום? בכל מקרה אני מוציא K מתוך עשרה. כן, אבל 10 בחר 2 ולא 10 בחר 5. אין בעיה, אבל השאלה היא האם ההסתברויות, ההתפלגויות של X, של Y ושל Z הן אלו ששוות. ההתפלגויות שלהם השוליות, של כל אחד כבודדת. האם זה אותו משתנה, כן או לא? כמו שבשוב, השאלה על האצבע, שתי ראשונות, שתי האחרונות, ההתפלגות השולית הייתה אותו דבר. X Y בפועל אותו משתנה. בשביל 0 הסתברות של רבע, בשביל 1 הסתברות של חצי, בשביל 2 הסתברות של רבע. פה. אם אני הייתי רושם, אני לא רוצה לעשות את זה מפורשות, את ההתפלגויות של X, Y וזה, כל אחד מהם בערכים מ-0 עד 10, עם ההסתברויות ל-0 עד 10, אני אקבל אותה תוצאות כל הזמן.
כלומר, ההסתברות ש-X היא 0 שווה להסתברות ש-Y היא 0 שווה להסתברות ש-Z היא 0. כי הבחירה אותה בחירה, 0 מתוך 10. אני אומר כאילו לא אכפת לי מה יש שם, איזה מספר זה יהיה בפועל? איזה מספר מה? כאילו, הרי X, Y וזה מאחורי הקלעים הם... אני בוחר מספר? אבל שוב, הדיון פה עכשיו דיון על כל אחד בנפרד, אני יכול לרשום מפורשות, כן, כמו שאמרתי, X עם PX, וכאן יהיה לי כאילו 0, ואז 1, וכן הלאה. ואני אומר, לא משנה מה יוצא פה, יוצא פה הסתברות פי 1, יוצא פה הסתברות פי 2, הטבלה של Y ושל Z תראה אותו דבר, עם אותן ההסתברויות, החישוב אותה חישוב, זה מתוך 10. מדובר על אותו המשתנה פשוט שלוש פעמים. כמו ששוב, אמרנו מקודם, מה זה משנה עם שתי פאי, עם שני עצים ב... שלוש האחרונות או שני עצים ושלוש הראשונות, עם עץ אחד או אפס עצים, ההסתברות היא אותה הסתברות לכל ערך. לכן כשבדוגמה הקודמת, אין לי למשל צריכים לחשב את השונויות, לא חישבתי את שתיהן, אבל זה אותם נתונים, חישבתי את X, מה דבר יכול להיות אותו דבר. כלומר, העובדה שזה אותו משתנה, זה לא משהו חדש לנו, אני יכול להגיד, זה משתנה, אם הוא סופר אותם דברים, אם יש לי אותה רשימת ערכים ואותן הסתברויות לאותם הערכים, אני יודע שזה אותו אחד, המשחות תיתנו לי אותו דבר. כן. לא נשתמש במה שאמרת, גם אם לא כולם היו שווים, כי זה ספציפית עבד לך, הרי בגלל שכולם היו שווים 10. נכון. אז אם כולם לא היו שווים אותו דבר, היה אפשר לעשות משהו דומה או שאי אפשר היה לעשות שום דבר שקשור לזה? ברגע שהמספרים הם שונים, אני לא יכול לדבר על אותן הסתברויות, נכון? כן, כי הסתברויות לא שוות. והיה חשוב פה המעבר מכאן לכאן, שכולם תהיינה שוות. כן, נכון. ברגע שהמספרים היו אחרים, היה לי 10 תפוחים, 20 בננות, לא הייתי יכול לעבוד עם זה. הנה שאלות הן פתירות בזמן סביב. שאלות נוספות? אוקיי, יש פה עוד דוגמה, שאלות דוגמאות, כן? לא יודע שספיק את הכל ממנה, בואו נראה, פה שכאילו שישה סעיפים. בואו נעשה חלק. נראה כמה נספיק. אני מתייח לזה זיתי, כי זה כל מיני מלל, שלא נזכור בעל פה. אז... בקלמר של יוחבת, אוקיי, אפשר יותר על היוחבת הזה, דוגמה נוספת. אמרתי לכם בעבר, להתחמק מהשטויות של המייל, אפשר לדעת מתי אנחנו רוצים. בקלמר של יוחבת, כלי כתיבה שונים, 10 עיתים, 8 טושים, ושישה עפרונות, כמו תמיד זה לא מינוס אחד, זה ועד עם המקף. בוחרים 3 כלי כתיבה באקראי וללא החזרה. בואו נסמן ב-X את מספר העיתים שנבחרו, וב-Y את מספר הטושים. אנחנו רוצים שנרשום מפורשות את ההתפלגות המשותפת. קודם כל זה כלום סעיף ראשון, נעשה א' אם אתם רוצים, ממש כן, ממש כתרגיל. נראה כמה בפועל נספיק. אז א', רשמו, או חשבו איך שבא לכם, את טבלת ההתפלגות המשותפת של X ו-Y. תרון, נקודה, קפיטל, ממש נעשה כתרגיל. אז אפשר לעבור ריבוע ריבוע, שם אפשר להסביר יותר לעומק מה בדיוק אנחנו רוצים לעשות, כי זה באמת מזכיר את השאלה הקודמת, הפעם זה לא פירות, אלא כלי כתיבה, לא 10, 10 ו-10, או M, N ו-K, אלא 10, 8 ו-6, לא מוצאים 10 אלא 3, אבל הרעיון הוא אותו רעיון. אז בדומה
לדוגמה הקודמת, אם אני מוציא x שווה k וy שווה m, אז בהכרח מספר ה... מה זה הכתיבה שלי? העפרונות. הוא 3 פחות k פחות m, כי אני מוצאתי טוש 1 ו-0 עתים, אז יש לי שני עפרונות, כי בסך הכל אני שוב מוציא 3 כלי כתיבה, ולכן, מהי ההסתברות לכך ש-x יהיה שווה k ו-y שווה m? אז קודם כל במכנה יש את כל האופציות להוציא 3 כלי כתיבה ללא הגבלה, מתוך 10 ועוד 8 ועוד 6, 24 ועוד 3 מפורשות שנראה. זה כל האופנים להוציא 3 כלי כתיבה בלי הגבלה. אם אני רוצה להוציא K עתים ו-Y תושים, אז מתוך ה-10 עתים אנחנו מוציאים K, ומתוך 8 תושים אנחנו מוציאים M, ואז מתוך השישה עפרונות מוציאים את מי שנשאר, שזה 3 פחות K פחות M. שוב, בואו נזכיר, תבואו לכם טובים. במובן הזה לפחות את ה... שאלה הקודמת, ובאמצעות זה אפשר למלא את הטבלה כולה. אני חושב מה ההסתברות של x שווה 1, y שווה 0 וכן הלאה. אז הערכים האפשריים של x ו-y הם 0 או 1 או 2 או 3, ובאמצעות הנוסחה שפיתחנו פה אפשר באמת למלא את הטבלה. לא נפון, נעשה את זה להציב, זה לא נראה לי עושה מספרים יפים מאוד, כאילו שברים לא כאלה מצפצנים. מי שמציב כמה K ו-M במחשבון או משהו יכול לספר לנו. אז בטבלה בפועל, בריאות לחיים טובים, יש לי טיק של Y, בריאות לבריאות, בריאות. 1, 2, לבריאות. על כל אפצ'י אני יכול להגיד אפילו, שני לבריאות. תמיד אנצח אתכם. הסתברות פה זה 1, פה ההסתברות של X מסכן. או של Y, שוב, אפשר למלא פה את הדברים איך שזורם לכם על ידי הצבא, K שווה 0, Y שווה 0, אלה לא יוצאים מספרים יפים, אם כי אפשר בהחלט למלא חלק מהטבלה באופן משביע רצון, נכון? הרי, סך כל כלי הכתיבה שיוצאים שווה ל-3, לא יכול להיות שהוצאתי יותר מ-3, אז אם ממש מתעקשים, אפשר למלא את כל החתיכות האלה ב-0, נכון? אי אפשר להוציא יותר מ-3, ואת שאר הקוביות צריך למלא אחת-אחת לפי הנוסחה, כי אני לא יכול לחשוב על כל אחת בנפרד, להציב K ו-M מתאימים בנוסחה, אבל אם תהיינה כנראה שונות זו מזו לפחות מהבת ראשון, כי מספר התושים, העתים והעפרונות הוא שונה. אני מזהה שוב בכל אותו דבר, 10 או משהו, אם מלא הכל עליו בלה, זה די נחמד, אבל זה לא ככה. אבל שוב, אני אציג בנושא את הקי והאם, אני לא רוצה לעשות את זה, כי מספרים, ככל שאני משחק איתם בראש, הם לא... לא מבט ראשון, לא כאלה מצטמצמים, כן? אם יש להם הצבה של קי והאם שווה 0, או שניהם ש... אפס והשני, כאילו אחד אפס והשני משהו, אולי זה עדיין נחמד, אבל גם אז לא נראה לי נתראים מיוחד. אם K, אם אחד מהם שווה אפס, אז זה גם משנה אם זה 10 או 8, לא, אז מקרים שונים, כיסא. מה אני חבר לצפות דוגמה? שאין לנו? יש פה סעיף בעל פה, זה סעיפים בסגנון שאוהבים להסביר משהו מילולי, לא חישוב. מסתברות, אוהבים את זה?
מי שרפרף בכל שנים סקרונים במבחני העבר, אולי גם ראה משהו כזה בחלק הפתוח. הסעיף פה זה הסבירו בניסוחה מדויק מהו הסימן של מקדם המתאם בין X לבין Y ללא חישוב. לא מהו יצא מדויקות, אלא האם הוא שלילי או חיובי. מעבר לזה זה מזכיר את השאלה הקודמת, שוב, אנחנו יודעים להבין את זה לפי ההיגיון, בפשטות, כאשר X גדל, מה קורה ל-Y ול... כתך, בוא נראה, ביחד הם שווים 3, כאילו לא כולל מספר העקרונות. ככל שיש יותר, ככל שיצאו יותר תלושים, יצאו פחות עתים. אז מקדם, הסימן של מקדם המתאר הוא מינוס. מה הוא שווה בדיוק? זו שאלה אחרת, שאפשר לחשב, כן, ונתן טבלה מלאה. אבל בפועל, בפועל זה לא משהו שכדאי לעשות, אלא אם ביקשו. סעיף ג' זה אכן מבקש. יש פה שאלה לחשב מפורשות את מקדם המתאם. בשביל מקדם המתאם אנחנו צריכים, כמו שראינו מקודם, את התוחלת של X כפול Y, עדיף להשתמש בה, כי שוב, אנחנו לכאורה מחשבים את טבלת ההתפלגות, בפועל, שוב, בנו קצר ואין לי כוח, אז אני לא חושב מכל מה שיוצא. זה כנראה עדיף, כשיש לי טבלה שוב, על פני מה שראינו בתרגיל הקודם, של לעשות שונות של X ועוד Y, פחות שונות של X, פחות שונות של Y. כי זה אמנם לא בשמיים, אבל זורך לרשום את חורשות פנייה את התפלגות של X, שהאחים שלו זה 0-3, התפלגות של Y, התפלגות של X ועוד Y, שזה כאילו יכול להגיע גם ב-0-3, כי שוב, ביחד הם לא יכולים לעבור את 3, ואז לחשב מהטבלות האלה שונויות ולהציב בנוסחה שראינו מקודם. אז בהחלט לחשב מקדם המתאם זה אפשרי בהינתן מפורשות הטבלה, שהוא כמו דוגמה של W שעשינו בחלק הראשון. מה אומר הסעיף הבא? האם המשתנים בלתי תלויים? האם הם בלתי מתואמים? שוב, צריך לחשב מקדם המתאם. בפועל יוצא פה שמקדם המתאם שונה מאפס. כבר מסוימים, אבל לא כעת. יוצא שמקדם המתאם שונה מאפס, ולכן הם בלתי מתואמים, ואמרנו שאם, סליחה, לכן הם מתואמים, יש ביניהם מתאם. אמרנו קו החומר, אם השונות המשותפת היא לא אפס, בוודאי שהם תלויים, כי הקונטרה פוזיטיב, כמו אתם להגיד, אם הם בלתי תלויים, אז המתאם הוא אפס, לכן המתאם הוא לא אפס, זה בהכרח כן תלויים. יש פה משהו מעניין, נוסף. שאלה ששאלתי, האם המשתנים תלויים, האם הם מתואמים? בפועל מחשבים את מקדם המתאם בסעיף, שאנחנו לא עושים את זה כרגע, זה לא קצר לי הרגע, רואים שהוא שונה מאפס. מקדם המתאם שונה מאפס, זה אומר שהם כן מתואמים. ואם הם מתואמים, קל וחומר שהם תלויים. כשוב, המשפט אמר שאם הם בלתי תלויים, אז המקדם הוא אפס. לכן המשפט השקול זה שאם הוא לא אפס, הם כן תלויים. סעיף ה' מדבר על איזשהו משתנה חדש, שזה 4x ועוד 3y וכן הלאה, לחשב על תוחלת ושונות, על סמך התכונות של תוחלת ושונות שאנחנו מכירים. סעיף ו' מדבר על לחשב תוחלת של שורש x ועוד y, חשוב לחשב תוחלת של פונקציה חדשה, זו גם דוגמה שעשינו היום, לקחת שורש של 0 ועוד 0 כפול ההסתברות, שורש של 0 ועוד 1 כפול ההסתברות, ועל זו הדרך, שוב, בהנחה שההסתברויות כולן רשומות לנו פה. והסעיף האחרון בשאלה המסכמת הזאת, מיצו את השונות, אולי זה כן יש לנו פה עכשיו, וזה נסיים, של מספר העפרונות, זה כאילו, כל הסעיף עשינו בעל פה, כן? חוץ מהראשון ויום אותו חלקי. מהי השונות של מספר העפרונות שיצאו כשידוע ש-X ועוד Y שווה 2? אז אם נסמן את מספר העפרונות ב-Z,
אנו מעוניינים ב... V של המשתנה הבא, Z בהינתן X ועוד Y שווה 2. יפה מאוד, זה למה? בגלל שזה יכול להיות רק אחד בזה. נכון, פה באמת בשאלה הקודמת, Z בהינתן X ועוד Y חייב להיות משהו ספציפי, כי הרי שלושתם ביחד שווים לשלוש. בואו נשאר את זה ובזה נסיים. מכיוון ש-X פלוס Y פלוס Z שווה שלוש, בהכרח Z שווה אחת, כאשר X ועוד Y שווה שתיים, ולכן השונות היא אפס. שונות שוב, של מספר קבוע, ראינו זה היום בדוגמה הקודמת, וזו תכונה שדיברנו עליה, שצד מתמושג לשונות, שונות מספר קבוע זה אפס. שאלות על הדברים שעושים היום חברים? אתה רוצה לומר משהו שאתה חושב שכדאי ששמעו בהחלטה? באלעד. כן. יכול להיות באמת שאלה כזאת היא להתראה שבשביל לקשת ככה בחזרה ריבוע ריבוע, חשובים כאלה? הכל תלוי בהקשר, כן, התשובה היא כן, קצת זכות. זה ממש, כאילו, זה יכול להיות קצת המון סלט דבר כזה, ואפשר לדעות כל כך הרבה בשירים, זה נראה לי לא נורא היא לעשות תשובה כזאת. הדרך לארגזים זה סיפור מכשולים? קורא, אני לא רוצה להיכנס לזמני ריצה של השאלות, כמה בדיוק טבלה וזה, אבל השאלה כשאלה בסך הכל לגיטימית, פחות שורה, פחות עבודה בטבלה, לא יודע כמה זה מהותי. טוב, אז חבל שאת שאלה. כן. זה שמח באינטרו, כן, הבורות זה ברכה. עוד שאלות להראות, מישהו משהו מתישהו? אוקיי, פה צריכים פריברים, פה יש לשורה, נפגש לשבוע הבא. בגלל, בואו נתחיל בזמן, בסדר? זה דקה שתיים יותר.